בית השם המצאים, אנחנו נמצאים בימי חג הפסח, חג גדול לעם ישראל, חג שעם ישראל יצא ממצרים, חג שיצאנו מעבדות לחירות, חג שעם ישראל גמרא מסרט ברכות, מגיעים לעמוד ב', היום הזה עסקי נשמע ישראל, היום הזה נדע לעם השם אלוקיך, עם ישראל מגיעים ויוצאים ומקבלים את התורה הקדושה בעזר השם לקבל אותה בהמשך, אבל עכשיו עם ישראל יצא מכור הברזל, ניסי אברים, הגענו לגוי בקרב גוי, כל ראשים יצאנו ממצרים, וכולם צועקים, בני חורין, בני חורין, בני חורין, ואכלנו את המצות, והמצות האלה, ברוך השם, עשו לנו טוב, והיה נחמד בהתחלה ללעוס את הגזיין הראשון, ואחר כך גם את הגזיין השני, מי שעושה את הסדר הזה, אוכל את השתי גזיתות, ולאט לאט אתה מרגיש שהשיניים שלך, אומרות לך אם אפשר להאט, כן, זה קצת קשה, וידוע שיש כאלה שמחמירים, אתם משתברו על בני מגן אברהם, שלוקחים שתי גזיתות ביחד, ואז הם לוקחים את שתיהם ומחמירים גם ללעוס, וגם לשתות יותר, גם לבלוע את שתיהם ביחד, הדגמתי את זה בשבת הגדול, אתה לוקח שתי גזיתות, שם בפה, ולועס, ולועס בשתי מפנים, ואתה מנסה ללעוס ולא מצליח, מה שאתה בולע, נחנק, נפטר, מוות קליני, חוזר, ממשיך בסדר, ועד ועד, יש כאלה שאמרו, יש כאלה שאומרים, שאמרו ככה, אלא שאדם ילעס, ייתן ויס, יוציא מהפה, הרי שהכל בסדר, עוד פעם, יוציא מהפה, יוציא, יכניס. יוציא, יכניס, יוציא ויכניס. זאת אומרת, ילכו דרך ארץ. כן, לומד אנשים, למה שאתה בלבד, תראה מה אתה אוכל. כדאי שגם כולם יראו מה אתה אוכל, לא רק אתה תראה מה אתה אוכל, אלא כולם. רבותיי, חזרנו את הגזיתות, סיימנו לנו לסדר. סיימנו את הגזיתות, סיימנו לנו לסדר, הכל מצוין. ועכשיו, מגיע חול המועד. מיד, כשמסתיים חג הפסח, מתחילה, ספירת העומר, אתם יודעים, על פי העניינים, ספירת העומר זה דבר גדול מאוד, הם מקובלים עכשיו בכל מספירה, כל מהספירה, לא עושים בכלל כוונות. כל מהספירה מקובלים בכלל לא עושים כוונות. רק כשמגיעה ספירת העומר, ואז מתחילים כבר כוונות, לגבי כוונות. אם מישהו היה פעם איזה ספירת העומר בצד מקובל, אני פעם זכיתי עם הרב פרץ. 45 דקות רק הספירה, 45 דקות. כאילו מה יש לספור, אתה יכול לספור את כל עם ישראל ב-45 דקות. 45 דקות הספירה, מתפלל, ועם כל הכוח, בכיסופים, בגעגועים, בחשיקה, בחביסה, מירב למינו. זה עניין הספירה, עניינים גבוהים מאוד. מנוראי ורבותיי, שאנחנו, אנשים פשוטים, לא מבינים בקבלה, ולא מבינים בכוונות, ולא בסודות, ולא בשאר הדברים, אנחנו צריכים לדעת, ספירת העומר מרמז אלינו. יש איזה משהו מיוחד בספירה, שקשור לכל אחד מאיתנו, ועל זה אני רוצה לדבר עכשיו בסייעתא דשמיא. מה העניין של הספירה? שימו לב רבי ישראל, החינוך, ספר החינוך, ספר גדול מאוד, אני שהייתי חתן. אני שהייתי קטן, שהייתי חתן צעיר, היה סיפור בכלל עם החתונה שלי, וואה, היה סיפור, וואה, סיפור שלם. אני שחתנתי, אז הייתי גם בחולון, ליד מורי ולא ברב חיים רבי. כשהייתי בחור בישיבה, למדתי בחולון, אצל הרב חיים רבי, מכירים את הרב חיים רבי, נכון? בחולון מכירים אותו? מצוין, אם לא מכירים, תכף ננסה לכם אותו. טוב, קיצור, הרב חיים רבי, מורי ורבי, הוא הרב הגדול, אני רציתי אחרי החתונה, להיות ליד הרב שלי. אז לכן חיפשתי דירה, בקרוב לרב, משהו בצמוד הרב, ולא מצאתי בחולון, היה רק בבת ים. טוב, מצאתי שם משהו בבת ים, אני התחתנתי ביום שני, י"ג באב, זה היום של הפיגוע, גילוי של החתונה. עכשיו היום שני, י"ג באב, תשנ"ט, אז התחתנתי. יום שישי לפני כן, אני מגיע לכאן בוחרים בישיבה, כן, להעמיס את הבית, להביא דברים לדירה, זה היה זו הדירה. חס הדירה, זה היה בבת ים, זה סמוך, מי שמכיר את חולון בת ים, יש כביש שמפתיע בחולון בת ים, זה קרוב לישיבה, די קרוב לישיבה. אני בא, מעמיס את הדברים, ואז אני רואה שתי חבר'ה צעירים, אומרים לי, אתה בא למסיבה היום, אחי? מה זה מסיבה? מה, יש לי שיש פה איזה אדמו"ר בבת ים? כי אני יודע שיש בבו, אבל אדמו"ר לא נמצא שם. אתה בא למסיבה, אחי? לא ראיתי מסיבה. הוא הולך מסיבה, מסיבה, מועדון. אתם, נראה לכם שאחד הולך למועדון, היה לי תפרט, אז היה לי שרות, היה לי פעות כאלה בוקסות רציניות ביותר, משהו רציני, עם קליטה, לא סתם. נראה לכם אחד שהולך למועדונים, אמרו לו, יש גם כמוך במועדון שלנו, זה בסדר, רץ לכם, כאילו. אז רגע, יש גם כאלה שמגיעים כמוך, יש נציגות מיוחדת. אמרתי, חבר'ה, בואי ואמרי לכם, סתם שאני שואל, איפה המועדון? זה עמוד הבית שלי. אמרו לי כאן, אני גם קומה שנייה, אני שכרתי קומה שנייה, וזה קומה ראשונה. אמרתי, ריבונו של עולם, אכלנו את האדון, מה עושים בכזה מצב? ואני עושה בכזה מצב, רגע ואבוי. טוב, בקיצור, אמרתי להם, מה, זה לא עושה רעש, כל השירים, כל המוזיקה, בפרט בשבת קודש. אמרו לי, זה לא עושה רעש, זה לא מפריע, אנחנו מתחשבים בזולת, סימן נמוך, הכל בסדר, יש שום בעיה. זאת אומרת, רבותיי,
אני הייתי בלחץ, לא יודעים מה לעשות, או כדי שאני מדבר איתם, ובאמת שואל אותם אם כלים לדברים או לא, יורד איזה שכן אחד, התחיל לקלל אותם, כל שבת אתם עושים לנו שחור, תירגו מכאן, ואז התחיל עם הכללות, ולא סתם כללות, כללות מושקעות, עם זכות אבות, כן, נזכיר להם את השושלת, את האמא, והאמא של האמא, כן, הדור הפלגה, הדור המבול, קילל שם כללות, רובן ניסן. מה אתם להגיד לי, זה יצא לי, קילל, קילל, כל הגשמק. טוב, קיצור, מילים שאין בלקסיקון אפילו לא התנ"כי ולא אנציקלופדיה, תלמודית ולא שלא תלמודית. מילים השם ישמור ויציל. אז אמרתי לו, תגיד לי מה, אז באמת זה ככה? באמת עושים רעש? הוא אומר, אתה לא יודע. אומר, חור בראש, הילדים שלי לא ישנים, חור בראש. טוב, אני התקשרתי למזכיר של הדירה. אמרתי לו, צדיק, קבל ביטול. מה קרה? אומר לי, מה קרה? רק אתה מיך, נמצא, מה אתם לך? אמרו לך, להלמיך כאילו. חל חרדים, אני יודע, אני אצעק. אמרתי למזכיר, צדיק, קבל ביטול. אמר לי, מה, סליחה? עכשיו, בואו היה איזה אחד כאילו, עבדאי כזה, כאילו, היה נראה גדול, 4-10, ברום 10, הוא היה רשות בפני עצמה, אחד שיודע, לא מסתרף במניין, הוא חדר בפני עצמו, מה שכותב מרן בסימן מובב, היה חדר בפני עצמו. אמר לי, סליחה? מה זה קבל ביטול? יש לנו חוזה. אמרתי לו, גם יש חוזה, והעתק של החוזה. וגם לך יש חוזה, קרא את החוזה, אני אקרא את החוזה, ולא יש חוזה, מה הבעיה? אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, מה קרה? אתה לא מתבייש? מועדון מתחת הבית? אני אדם חרדי? איך אתה לא מתבייש? ברוך אתה ה' אלוהי, לנו מלך העולם שהכל יהיה בטובו. אמן. טוב, הוא אומר לי, שמע, אתה לא יכול לעשות את זה? בא להתעסק איתי. מה אתה שמע, אתה לא מפחיד אותי, הוא כן מפחיד אותי, כן, אבל אתה צריך לשדר ביטחון, כן? לא פחדתי ממנו, רדתי ממנו, כן, לא, לא היה פחד. היה רעדה. אתה שמע, אתה לא מפחיד אותי וזה. הוא אומר, שמע, תעסק איתי, אתה לא מכיר אותי. אני אביא לך אנשים מעולם התחתון. מה, אתה אביא לך אנשים מעולם העליון? יותר מסוכן. לא, אני לא יכול לך בחלות, אתה יודע, אמרתי, יותר מפחיד. מעולם התחתון? אני רואה את משקשק, מה אתה משקשק? אבל ככה אומרים לשדר ביטחון, יש לך לשדר ביטחון, הם גם פוחדים. טוב, בקיצור, הבן אדם לא עוזב אותי. אמר לי, שמע, לא יעשו לך שום דבר, אין דבר כזה, יהיה דירה. ואני רוצה לראות אם יש אומץ לא להיכנס. אמרתי, אין בעיה, אתה יודע מה, אני רואה שניצחת אותי. אתה יודע מה, אני אכנס. ואז הפעלתי תוכנית מגירה מספר ב'. אבל דע לך שכתוב בזוהר הקדוש, אין כזה זוהר, כן, סתם, אולי זוהר חדש. כתוב בזוהר הקדוש, שהאדם שנותן לחברו להיכנס לדירה שהוא לא מרוצה בה, בפרט אם יש שם עבירות, האדם הזה ייפטר לפני גיל 40. בן כמה אדם אפשר לשאול? אמר לי 39, אמרתי לו שיהיה לך שנה טובה, צדיק שלא אמר. הוא נלחץ, הוא נלחץ, מה זה נלחץ? הוא אמר לי, שמע, אם אתה ככה, בטח אתה גם לומד קבלה ומדליק קרירות בבית, בטח תעשה לי כישופים. אמרתי לו, בטח, כי כשגידה לי אדם לך, בקיצור, הבן אדם נלחץ, אמר, צא לי מהדירה, אמרתי לו, אפילו לא נכנסתי, צדיק, אני יוצא לפני שנכנסתי, כי אני אסתדר, אין הכל היה בסדר. טוב, הכל היה בסדר, הכל מצוין, רק יש בעיה אחת, מה הבעיה? שאני צריך להתחתן ביום שני, ואין לי דירה. אפילו לא דירה להשכרה, כן, לא מבעיה, דירה למכירה, אין, כן, ספרדים הרי יודעים שאין להם דירה למכירה בדרך כלל, כן, הם מוכרים את הדירה שהייתה להם לפני כמה שנים בגלל החובות, אבל ברעיון אין להם דירה. אבל גם דירה בשכירות, אין, מה אני עושה? טוב, עכשיו מתקשרים מהצד של אשתי, סידרת את הדירה, אני אומר להם, בערך. גוזין פריאסל מחסן בערך, מה זה בערך? בערך זה אומר שלא. אה, לא, לא. מה קרה? כך וכך העניין. הייתה להם תלונה עליי, לא נעים להם להגיד, אני חתן חדש, כאילו חתן צעיר וחדש, וגם חתן הראשון, כאילו בסדר, אבל עכשיו זה הזמן לפרק, בסדר, אז תהיו שם שבוע שבועיים, עד שיפצו דירה, למה אתה נשאר בלי דירה? אתה צריך להתחתן ביום שני, מה זה הצלחה? זה חוסר אחריות, אבל תמיד לפני החתונה לא צועקים על החתן, עושים מצגות לפני החתונה, הכל בסדר, הכל מצוין, אתה צדיק של אבא, הכל מצוין, אין שום בעיה, לאט לאט אתה מגלה איפה לוחת, לאט לאט אחרי שבוע אתה מגלה, כל שבוע אתה מגלה מאחור מדף, כן, לא אצלי, אצלי הכל בסדר, כן, אבל כן, אתה עובד בעולם. והנה רבותיי, הייתה בעיה גדולה, התקשרה לרבנית של אשתי, אומרת לי, שלום לך, שלום לך גם, מה אתה חושב לעשות עם דירה? אמרתי, השם יעזור! אז הייתי אש, הייתי צעיר, הייתי אש, היום הרגעתי, אז הייתי אש, אמרתי, השם יעזור, יש שואות, יש שואות. והיא הייתה רבנית ככה, אחד ככה רע עם שפם. מה זאת אומרת השם יעזור? אני לא מבינה. מה זאת אומרת השם יעזור? לא מבינה, מה זה השם יעזור? בסדר, טוב. מה זאת אומרת השם יעזור? אני מרחיק. מה זה השם יעזור? אני לא מבינה אותה. מה זה גברת, השם יעזור, מה אני יכול לעשות? מה, את רוצה שאני אגור במועדון? תלמידה שלה במועדון דחי? אבל לא אמרתי במועדון. אז איפה? בבית, בעל המועדון.
בקיצור כעסו עליי, ואני אמרתי לרבותיי, אף אחד לא יעזור, שם יעזור, אני אומר לכם בשם יתברך, מה תעשה בחתונה? שם יעזור, יהיה בסדר, אמונה! היה פעם אחד השיר, שיר גדול, שהבת שלו יצא לשידורים, אז כולם רצו דבר בגלל הכסף, זאת אומרת, אם יש לנו רגש כסף, אז הבת מאוד ממוקשת בשידורים. טוב, בקיצור, אז הוא אמר לבת שלו שלא יעבדו עלייך, כי רוצים את הכסף שלי, אז כל אדם שאת נפגשת איתו, אני רוצה להיפגש איתו. שאחרי שאני אפגש איתו ואני אראה שהוא חיירת שמיים באמת, אז אני אחליט אם באמת הבן אדם בני שמיים, או מתאים לך או לא. טוב, בקיצור, הוא נפגש עם החתן, החתן הגיע אליו, ואז הוא אומר לו, מה אתה מתכוון לעשות אחרי החתונה? הוא אומר, ללמוד תורה, ואני אומר כסף, אמר לו, השם יעזור. אמר יפה, כל הכבוד. ומה היה אחרי שיוולד ילד? הוא אומר, גם, ללמוד תורה. אמר זה, השם יעזור. מה אחרי שני ילדים? אומר תורה, מה עם עבודה, מה פרנסה? אומר השם יעזור. מה אחרי שלושה ילדים? חמישה, שישה, אתם יודעים, זה רץ מהר, עשרה, 11, אומר השם יעזור. אומר, ומה אם יהיה 18 ילדים, מה תעשה? אומר גם, ללמוד תורה. אומר, מה עם כסף? אומר השם יעזור. טוב, הסתיימה פגישה בין האבא לחתן. הכלה אומרת, אבא, איזה צדיקה, איזה בעל אמונה. אומר, כן, בעל אמונה חבל הזמן. רק יש לי הרגשה שהוא בטוח שאני אשום יתברך, ככה יש לי הרגשה. ויש לי הצדק, השם יעזור, השם יעזור. יש לי הרגשה שהוא בטוח שאני אשום יתברך, מסתכל לי בעיניים, השם יעזור, כמעט ראיתה. טוב, בקיצור נמשיך. בקיצור, מה עושים? מה עושים? קשרת רבנית, כל העולם מתקשר, תגיד לי צדיק, אין לך דירה, אתה עומד להתנדל, אין לך דירה. מה עושים? אמרתי רבי ישראל, השם יעזור, לא יעזור לכם שום דבר, השם יעזור, הולכים איתנו ביחד. טוב, בקיצור, מגיע יום שני. יום שני מגיע סיפור אמיתי, כלי ראשון. מהחתן בכבודו בעצמו. מגיע יום שני, אז היה לי שערות, יצאתי מהספר בתור חתן. בקיצור, אני יוצא מהספר, מקבל טלפון. שלום יום גזר, יס, עידו, כן ואני. טוב, מדברים יתד נאמן. מה לי וליתד נאמן? חולון, יתד נאמן. זה כמו דגל ישראל בסטמר, כאילו, מה שהיה, מה לזה ולזה? קיצור, אומרים לי אתה זכית, מה הסתבר? אשתי למדה בשירנסקי, סמינר שירנסקי, ושם כל מי שהתרסה, פרסמו אותה ביתד נאמן, ויש מדור של המאורסים והאורסות, ושם יש כל מיני הגרנות גבל. אומר לי אותו אחד, אומר לי, דנת, אתה זכית, אתה זכית ביתד נאמן, זכית בפרס השלישי. עשו לי הגרלה, זכית בפרס השלישי. אמרתי לו, מה זכיתי? אומר, זכית בדירת גמר. אני צריך לבלוע אותו. איפה בחולון? אה? מה זה? דירת גמר? לא, בבני ברק. זכית בדירת גמר. זכית בדירת גמר ברחוב הרב שך. זה אני צועק. זה לא הוא, זה אני. זכית בדירת גמר. תסתובבו את זה אליי, אין לי בעיה. לא לך, לא, אליי, אליי. אליי, אליי, אליי. אחד, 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 זהו, זה אני אפילו מולה, טוב. הלאה. והנה, קיצור. זה היה טוב, זה היה טוב, זה היה טוב. לא נצא ראש, לא נעולים מול זה. אתה יודע, אחרי שאתה מלך, אני כדי שמה לא שומע כלום. טוב, בקיצור, אני מסיים את העניינים הללו, קשר אליי, בן אדם, כמו שאמרתי לכם, שמה זכיתם דירת מח, בני ברק. חוב הרב שעה, 50. תודה רבה. אומר, מתי החתונה? אמרתי לו, היום. אמר, אז כנראה זה כבר לא רלוונטי. הוא בא לזכור את הטלפון, אמר לו, שתוק, תעצור רגע, תעצור שנייה. אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, זה מאוד רלוונטי. הוא אומר לי, היום אתה מתחתן? איזה רלוונטי? אתה בטוח שאתה רלוונטי? אמרתי לו, כן, אני מאוד רלוונטי. אני לא עובד עליך, זה העניין. רבותיי, הוא אומר לי, תשמע טוב, הוא היה חסיד גור, ג'ינג'י. שיהיה בריא, הוא היה זקן, מסתום אבל חיי, גור לא מתים בדרך כלל. והנה, והנה, הוא אומר לי, אני בדרך כלל לא מאמין לאף אחד, תאמין לי. תאמין לי שאני לא מאמין לאף אחד, תאמין לי. לא יודע משהו בלב אומר לי, תאמין לבחור שכזה. אמרתי, תשמע, אני אגיד את האמת, אני גם בדרך כלל לא מאמין לאף אחד, אבל משהו בלב אומר לי שאתה חייב להאמין לי. הוא אומר, טוב, מה עליי לעשות? אמרתי לו, מה זאת אומרת? תתחיל לצעצח את הדירה, אחי. תזמין את הסודנים, אני מגיע הלילה. די, וככה היה, סייעתא דשמיא, פלא פלאים, נכנסתי לדירה, פלא פלאים. טוב, נכנסתי לדירה, אחרי החתונה, שבוע, שבע ברכות,
חומר אפשר, לא בליצקוביץ', אתה יודע, אי אפשר להיות דגול ליד ליצקוביץ', ולא לבקר בכל המניינים, אתם יודעים, נכון, ליצקוביץ', כל המניינים, כן, כתוב בהגדה של פסח, כן, ארבע רבנים יושבים רבי טרפון, רבי עקיבא, רבי יהושע, ישבו ביחד, כן, בבני ברק, אז כולם שואלים מה קרה, למה בבני ברק וכולי, ראיתי אחד הסברים, דרך הלצה, אומר ש... אז אתה יכול לתת לך עכשיו הרב אלישיב יושב בליל הסדר, ואיתו ביחד הרב עובדיה, ויושב ביחד הרב אוסנר, ויושב ביחד כל הרב של החסידים, של הליטאים, של התימנים, כל גדולי ישראל יושבים ביחד, ופתאום באים התלמידים, רבותינו, מחילה, הגיע הזמן קריאת שמע. זה חוצפן, אתה לא מתבייש? מה, להגיד ככה לרב קריאת שמע? חוץ מזה עדיין לא הגיע הזמן, מה זאת אומרת, עלות השחר, כן, עלות השחר זה לא הזמן המיוחד של קריאת שמע. ויש לה עדיין זמן, יש לה שלוש שעות, קריאת שמע זמנה שלוש שעות, מה העניין, רבותיי, לא הגיע הזמן קריאת שמע, מה העניין? אחד ההסברים הפשוטים שראיתי, שרק בבני ברק התלמידים אומרים לרבנים מה לעשות, כן, לכן זה שהם מסתובבים בבני ברק, רק בבני ברק התלמידים אומרים לרבנים מה לעשות, ואני חשבתי פשט אחרת, שרק בבני ברק צריכים להזהיר על קריאת שמע, כי רק בבני ברק יש קריאת שמע שעה לפני השקיעה, לכן מזהירים על קריאת שמע, אפילו שרק עליו את השחר. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, מה שלא יהיה, יושבים ביחד, מסתובבים בבני ברק, אני עכשיו חזרתי שם שבוע שלם, של שם הברוכס, יש לי חודש שלם, נוגעו בחינם, ובדירת כבר, קיצור, הלכתי ליצקוביץ', ביקרתי שם ביצקוביץ', תוך כדי התפילה, מגיע איזה יהודי אחד, אומר לי, אתה חתן, נכון? לא היה וידוי בגללי, אתה חתן, כן, אומר, אני יכול להביא לך מתנה, יהודי חסיד, מבוגר, ואתה מתנה בשמחה, מה מתנה? אומר, קופסת טבק. אמרתי לו, תודה רבה, אני לא כזה חוץ מתחבר לטבק, לא יודע, מריחים, עושים מה שלא, לא הבנתי את זה אף פעם. תן לי קיצור, לוקחים את האפון החזק, לא, אוקיי. זה היה כזה, 50 פעמים מתעדש. טוב, קיצור, נחמד, יפה. לקח לי את הקופסת טבק, אני פותח, רואה ריק. אני אומר, לא נעים לי להגיד לך, סתם, כן. אולי איזה קופסה יקרה, אולי סוגיה של המעשן הראשון עכשיו בארץ, מה העניין? אז הוא אמר לי, זה נתתי להרבה חתנים צעירים, ועד היום מברכים אותי. מה זה? אומר, נשמע טוב, אתה צעיר, אתה חתן חדש. אתה תשים את זה עכשיו בקופסה של התפילין, בנרתיק של התפילין, את הקופסת טבק. וכל הזמן אתה תיזכר בי, כל אחרי תפילה תיזכר, שאתה צריך עכשיו לעשות משהו עם הטבק. מה צריך לעשות? תלמד דף אחד בספר החינוך. כל יום. אומר, כל יום תיזכר בי, תלמד בספר החינוך בגלל הטבק הזה תיזכר, וככה אתה תראה, יש חתנים, 20 שנה כבר סיימו את החינוך, 4 פעמים, התחנכו בחינוך, חבל על הזמן. כאן תיזכר בי גם. החזקתי מעמד שנתיים וחצי, סיימתי כמה פעמים, זה תענוג, תענוג עולמי. איך הגעתי לכל זה? החינוך כותב במצוות ספירת העומר. אומר החינוך, פלא פלאים, פלא פלאים, מה עניין המצווה הזאת? מה העניין של מצוות ספירת העומר? מה העניין? לספור, טוב לספור, מה העניין? סופרים את העומר, מה תגיד, קשור לקורבן? אומר החינוך, זה לא קשור לקורבן. אלא אומר החינוך, כל עניין ספירת העומר, נקודתה והטעמה של המצווה הזו, זה לחשוף ולחכות ולצפות למתן תורה. אני מבקש מכל הציבור היקר, בפרט הילדים המתוקים, אצלי בדרשה צריכים שקט, רק זבובים, שומעים אותם, וגם הם משתדלים מאוד, אם שמים לב. שקט מוחלט, תודה. שלא צריך לעצור כל שנייה, כי זה מפריע לי ואני עוצר. הלאה. בקיצור נמשיך. אומר החינוך, כל מצוות מתן תורה, מצווה הגדולה של מתן תורה, זה הציפייה לחכות לתורה, לחשוף לתורה, לחכות לתורה. ולכן סופרים את העומר. כמו אדם שמתגעגע וסופר, אוי, מתי הגיע הזמן? עד כאן דברי החינוך. שואל רב אהרן קוטלר, לא מובן העסק. אם באמת מצוות ספירת העומר, עניינה הוא שאני כוסף עכשיו להגיע למתן תורה, מה היה צריך להיות? שלא אדם שיש לו בר מצווה, ילד שיש לו בר מצווה. הוא מתעורר בבוקר, אומר, אבא, עוד כמה זמן נשאר לבר מצווה? שבועיים. אומר, היום, עוד שבועיים לבר מצווה, שם אופניים חשמליות ושתי אוברבורדים. נכון, הוא מחכה לבר מצווה. הוא מחכה שתגיע לבר מצווה. אדם שמתחתן. אדם שצריך להתחתן. כן, בפרט אדם שהוא רווק, אתה יודע, רווק כבר יש רווקים, 26, 27, בבני ברק בירושלים אצל החרדים זה כבר נקרא רב כדורי. אתה יודע, בגיל 27, אתה יודע, זה נקרא סקן הרווקים, חלק ברכות, בחורי ישיבה. יושב שם רביבי, לא מתחתן, עד שסוף סוף מגיע הזמן של החתונה. ומתחתן, ואז הוא בא, ואז אבא של הכלה אומר, אני מצטער רק אחרי החגים. איזה חגים? תבחרו חג, אחר כך נעשה את זה. הוא אומר, די, שחרר אותי, די, מספיק, די, תן כבר להשתחרר מהקליפה של הרווקות, תן כבר להתחתן, משתגע. יש פה חתנים צעירים יהודים, שמארחים את הזמן, זה לוקח זמן, רק החסידים, אצל החסידים ידוע, עושים פגישה, רק אחרי שנה, וגם הפגישה, סיפרתי לכם, הפגישה עם מעט ועוד, יש פה יהודי אחד, קדוש מתנדותם, סיפר לי שהבת שלו התרסה, שאלתי לו כמה פגישות היא עשתה, אמר לי פגישה אחת. שאלתי אותו כמה זמן לקחה פגישה, אמר לי 5 דקות. אמרתי לו, מה כבר אפשר לדבר ב5 דקות? אז הוא חשב שאני שואל אותו, כמה כבר אפשר לדבר ב5 דקות? אז
שאמר לי, אמונה, דיברו על אמונה, חיזוקים, כאילו. הוא בא, אתה יודע, הוא בא, הוא שאל אותה, איך קוראים לך? אז הם אומרים לי בתקה, כאילו, לא רוצה להגיד את שם השם, אז הם אומרים לי בתקה, בתיה, כאילו, בתקה. ואתה אומר, אני ניקקו, אני ליהו, כאילו, אתה לא נגיד להגיד את שם השם. יאללה, וכאלה, ממשיכים הלאה. ואז חזות באמונה, אומר, המשקיע שלי, עליו השלום נפטר, כן, כל המצרות שעשיתי לו, הוא היה אומר, כן, האמונה זה דבר גדול, אין לו תלבדו, הפרץ כאלה אומר, אין לו תלבדו, כאן, אלף לעיר, רבותיי. 5 דקות פגישה, בדרך אגב, עשו סקר שאלה, אותם אלה 100 שערים שנפגשים 5 דקות אחרי שנה חתונה, כמעט ואין גירושים אצלם. מישהו אמר לי, בטח שאין גירושים, לא נפגשים בשביל להתגרש, אתה יודע, בשביל להתגרש, בשביל להיפגש מדי פעם, כן, כן, רגע, אחרי החתונה הם נפגשים 5 דקות של המלחם, חיזוק בחסד, הוא הולך לעזור למישהו, כן, כן, לא. רבותיי, שימו לב טוב. הם היחידים. אתה יודע, אצלנו, גם החרדים, הישיבות רגילים, יש פגישות, נפגשים, ויש את המדריכים ומשגיחים, תיפגש, פגישה ראשונה בבית סגור, פגישה שנייה בחושך, שלא תראה שמכוערת, פגישה שלישית באור, תראה איפה נפלת, פגישה רביעית, משהו מרומד, אתה יודע, בין השמשות כרפה יש נברח, אתה יודע, קרה משהו מהר. מסבירים, לדבר, ולדבר, ולדבר, והולכים. שם רואים בדיוק הפוך. שם רואים פגישה קטנה ונגמר. ובישראל. וברגע שעוברת השנה הזאת, שמגיע השבועיים האחרונים, זה רק כמו נצח. כמו נצח, למה? וואו! מה יהיה? מתי יגיע? מתי יגיע בר מצווה? מתי תגיע חתונה? שואל רב אהרן קוטלר, אז אם ספירת העומר, המטרה עכשיו זה כיסופים לתורה, זה להגיע לתרא, אם זה ספירת העומר, אז למה אנחנו סופרים? היום יום אחד העומר. למה סופרים? צריכים לספור, היום 9:40 יום לעומר. צריכים לספור. לאן להגיע? שאנחנו מתכסים להגיע. לא סופרים אחורה מה שעבר, אלא סופרים לקראת הקיים, לאן אני רוצה להגיע? כך שואל רב אהרן קוטלר. אומר רב אהרן קוטלר, את הרץ הזה צריכים להביא הקדמה. ותשמעו טוב את ההקדמה שאומר רב אהרן קוטלר. אומר רב אהרן קוטלר, מזכיר לנו את הפרשיות אצל יעקב, שבא לעבוד בשביל רחל. בא יעקב ללבן, אומר ללבן, שמע, מידת הרמאי, לבן הגויים כותב, למה קוראים לו לבן? הרי הוא היה שחור, למה לבן? אומר הגויים, אם קוראים לו שחור, היה במידת האמת. לכן קראו לו לבן, שגם בשם שלו יש שקר, שהוא לבן, כן, קראו שחור, כך אומר הגויים, הוא היה כזה נבלה לבן, שגם בשם שלו היה שקר, רק כדי כך. אומר יעקב ללבן, שמע, אל תעמוד עליי, מושון, אני מכיר אותך, שלא תעמוד עליי, תיזהר, תיזהר, שלא תעשה לי בלגן, אני רוצה את רחל, ושמא תגיד רחל זרגרי מהמכולת, לא, ביתך, שמא תגיד לי עכשיו החלפת שם, תעשה את עכשיו את רחל לאה ואת לאה רחל, לא, אני רוצה הקטנה, תר אמר לו. ועם כל זה, ועדיין לבן, עשה לו תרגיל, אבל הפסוק שם אומר, אהב אותך 7 שנים ורחל ביתך הקטנה. אומרת התורה הקדושה, יאי יאי יאי, ויעבוד רחל בלאה 7 שנים, והיא בעיניו כי ימים אחדים בעבדו אותה. יעקב עבד בשביל רחל 7 שנים, והיא בעיניו כי ימים אחדים בעבדו אותה. שואל רב אהרן קוטלר, פלא פלאים, הרי אדם שאוהב, ואדם שרוצה להתחתן, או אדם שמחכה לבר מצווה, או אדם שחוכה לחתונה, עד הסוף זה לא עובר כימים אחדים, זה עובר נצח. אדם שמחכה לזה משהו, זה לא עובר צ'יק צ'אק, זה עובר נצח. אז איך התורה הקדושה מעידה? והיא בעיניו כימים אחדים, נכון שרש"י כותב כימים אחדים שאמרה האמא שלו, שאמרה לו רבקה, נכון, אמת, אבל הפשט, המקרא מידי פשוטו. מה אומר? ויעבוד יעקב ורחל 7 שנים, והיא בעיניו כימים אחדים. איזה ימים אחדים? זה לוקח זמן, זה לוקח נצח, מה הפשט? אומר רב קושיה ברורה, קושיה מובנת, אגב, נכון? אומר רב אהרן קוטלר, קושיה חזקה, גם התירוץ חזק. מה התירוץ? אומר רב אהרן קוטלר, אלא מלמד שיעקב קידש עצמו במשך כל ימי עבודה. תירוץ חזק. אני לא זכיתי להבין אותו. מה הקושייה? איך זה יכול להיות שימים אחדים, הרי הוא מחכה 7 שנים, איך זה נהיה ימים אחדים? בגלל שהוא אוהב, אדרבה, מי שאוהב זה לוקח זמן, לא, הוא קידש את עצמו. זה מזכיר לי אחד פעם בעל המכולת. שאל את המוכר, יש לך לחם? אומר לו, שחור או לבן? אומר, לא משנה, אני עם אופניים. מי שיבין את זה יבין גם את רב אהרן קוטלר. מה שייך לתירוץ הקושייה, מה זה שייך? אני זוכר שהייתי בחור צעיר בישיבה, היה מנקה ערבי, אני לא יכולתי שום ערבי, הוא היה נראה ג'ינג'י כמו עורך דין, אשכנזי לא נראה, הוא היה ערבי. טוב, אחמד לוביץ' הוא היה נראה, כן, אשכנזי, אני היה אשכנזי. טוב. היה שם בסמים, היו בסמים על השולחן.
ואני הסתפקתי, לא ידעתי אם זה יצא או יסבל. עכשיו הוא מנקה ערבי, מנקה את הבית מדרש, ואני לא אכלתי שהוא ערבי, חשבתי שהוא הביא את המסמים. אז בירכתי, בוא רדה השם, אלוקים מלך העולם, ואני הסכמתי, רגע, עצר וסבל, שואלה, עצר וסבל. אמר לי, מה? זה פרח. זה פרח כאילו, מה? אה, זה פרח, לא ידעתי שזה פרח. עכשיו אתם זה ערבי, רק אז קראתי שזה ערבי. טוב, הנה, צריכים להבין פה מה הולך. הנה מוראי בעבודה יסיעו לב טוב. נוסתי להם במה זה חסיד אחד. הגיע למאה שערים ממש, כמה שעות לפני שבס. ואתם יודעים, יש הרבה חסידים שלפני שבס עושים תואמי החיים זכור, ואז תואמים כל מה שבליד. אז הוא מגיע שם לאחת המסעדות במאה שערים, והוא נכנס, הוא לא שם לב, זה מסעדה של ערבים. הוא היה בטוח, זה מסעדה של אחד האנשים שככה מכרו קצת דגים, חלות, קיגל, ארבס, קרטופל, לוקשן. אז הוא אומר לו, סדרה שאני שואל, תגיד, זה נשאר משהו לאכול? אמר לו, חלס, מפיש, אמר, יפה, גם חלות, גם דגים, חלס, מפיש, גם חלות וגם דגים, זה מצוין. רב אהרן קוטלר אומר, מלמד שקידש את עצמו בימי עבודה, מה פשט כאן, רב אהרן קוטלר, מה פשט, לא מוכן. רבותיי, דברי רב אהרן קוטלר עושים פה הסבר, אבל אחרי שנסביר אותם, אתם תראו איזה הסבר ברור ונפלא. כמה דברים חזקים יש בדברים של רב אהרן קוטלר, מה איזה מיוחד, ממינו, כדאי לשמוע. הוא מסביר רב פינקוס. הרי הקושייה ואתה קושייה ברורה, כן, נכון, הקושייה? הרי אדם שהוא מחכה למשהו, כמה זה לוקח? נצח, נכון? וזה טוב, אני זיבים אחדים, זה הקושייה. רבה רכות דבר תרץ, מלמד שקידש לעצמו. מה התירוס? לא הבנו, עכשיו נבין. אמר הפיקוס. תראו לעצמכם, בן אדם עכשיו... בואו ניקח את הילדים הקטנים. את הישיבה הקטנה. או יותר נכון, את הילדים הקטנים יותר. תאר לעצמך שאתה זכית בהגרלה בבין הזמנים, באבות ובנים, זכית באוברבורד ישינתי. זה סטנדר שהופך לאוברבורד, ברגע שאתה צריך איזה רעש בספרייה, אתה הולך ביחד עם הסטנדר, משהו מיוחד. משהו $1,000 של מכון צומת. מיוחד, גם בשבת הסטנדר הזה פועל, בלי אורות, כאילו אורות בגרמה. טוב, והנה, זה ברור. אברך, בוא נדבר על אברך, שים לב אברך יקר, שימו לב את האברכים פה, האברכים והמבוגרים שיצרו לתת ילדים. אתה נכנסת לאיזה מקום, באו אליך איזה כמה אנשים, אמרו לו, שמע, יש כאן איזה הגרלה רצינית ביותר, ואתה אשכנזי שאין לך בעיה לעשות דגלות, לפי הספרדים זה מחלוקת גדולה בדברי השולחן ערוך, כן, לפי הרב עובדיה זה בעיה לעשות פיס, לפי הרב משה לוי זה מותר, אומרים שהרב עובדיה חזר, והוא לא חזר, והוא בקיצור. מתחילים השמועות עכשיו, והנה, ואתה עכשיו שכנזי או ספרדי שסומך על הפוסקים שמתירים, בילית בהגרלה. ואז מתקשרים אליך, שלום, מר בוזגלו היקר, זכית $2,000,000. אני? כן, אתה, מה פתאום, אלא מספר? $2,000,000. טוב, תודה רבה. הוא עושה חשבון האברך, $2,000,000, זה 400 שנה בכולל. כולל דתות. אתה יודע, $2,000,000 זה יהיה בשביל אברך, אתה יודע, אברך גם ישר מחשבן, מה אני עושה עם זה, מה אני עושה עם המיליון הראשון, מה אני עושה עם השני, איפה יהיה המקווה, איפה יהיה תלמוד תורה, איפה הבית מדרש, איפה יהיה זה, אברך ישר מחשבן, אתה יודע, אברך, יש לו ראש מחשבן, תראו, נכנס מגש עם בורקס, הוא אומר לך, שתיים לעכשיו, שתיים למחר, שתיים לילדים, שתיים לזונדה לתלמוד תורה, ארבע לאשתי לעבודה, הוא לוקח, אברך מחשבן, החשבונות האלה של הבורקס עוברים $2,000,000, אתה יודע מה זה? רבותיי, $2,000,000. שאלה הראשונה ששואל, לאן אני צריך להגיע? אני מגיע עם סקטים, לאן להגיע? אומרים לו, ידידי יקר, אתה צודק, שלך הצ'ק, הכל בסדר, הכל בשליטה, everything under control, הכל בשליטה, מי שעושה עם כיתה ט', עוד חודשיים. מעמד הפירעון, עוד חודשיים. רבותיי, הוא קם בבוקר, הוא אומר לעצמו, ריבונו של עולם, תחזיר את השמש הזאת כבר. תשקיע כבר את השמש, מי זה את השמש? ריבונו של עולם, למה עשית ניסה נייר? שמה צריך את זה? לשער סיבה? מה יצאת החודשיים האלה? מיותר בעולם? מיותר. חודשיים האלה זה נצח. חודשיים האלו זה נצח נצחים. חודשיים האלה זה הפרדה ביני לבין העושר עם עין, עם א' לא בטוח, כי עשו סקר שכל אלה שזכו בלוטו השתגעו, התחרפנו בראש, חוץ מהתימנים שהם שומרים את זה עד היום. אם שאלת היום כל הבתי כנסיות של התימנים זה מהראשון שזכה בפיס. שנפטר, רק כשהוא נפטר לקחו די ירושה.
מוריי ורבותיי, נו, נו. קבל בברכה, הרב צבי הכהן היקר, הצרכן הגדול. הרב מלכיאלי גם, הרב הצלחה, ברוכים הבאים, בשם השם, הרב הצלחה בכל מכל כל. והנה מוריי ורבותיי, אומר רבי גרוס, השפע טוב, עכשיו אתה, זה הזמן גם באמת להודות להם גם על כל הטרחה ועל כל העזרה, כל עשייה ותשמעיה, שלחה אותם באיזשהו הדרך. לברכה והצלחה בהמשך הדרך, יפרח וירבה בכל מכל כל וכן ירצו ולומר אמן. והנה מוריי ורבותיי, אומר רבי גרוס, אתה, אברך יקר שלי, אולי תרקוד איתי. שאתה עכשיו יודע $2,000,000 בדרך אליך, אתה כבר מחשבן כמה קולים אתה פותח, כמה מניינים אתה מכיר, זה רק מהמעשרות. ואתה מחשבן את זה ויש לך עכשיו חודשיים, החודשיים אלה הפסק, וואו, מתי יגיעו החודשיים הללו, נגמר. מחשבן את הזמן, כותב על הלוח איקסים, יאללה שיגמר. אבל אם ישים מאברך הסכם אחר, תשמע צדיק, יש בעיה להביך את הסכום במכה אחת, אז החליטו במפעל הפיס, תעשו איתך עסקה אחרת. מחלקים את $2,000,000 בחודשיים אלה, וכל דקה, בוא נגיד שעה, שלא ישגעו אותך. כל שעה, אתה מקבל לידיים, דוגמה, $10,000. אתה מגיע לכולל, לומד, כל שעה נכנס למשרד, $10,000. חוזר למשרד, $10,000. מישהו ירגיש את הזמן? שלא ייגמר לעולם? לומד, פום פם פום פם, דה לה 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 לה, דה לה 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 לה, בכיף, בשמחה. מה אתה מדבר? מה ההבדל? מה ההבדל? האופציה הראשונה, הסיטואציה הראשונה הייתה שהחודשיים האלה זה הפסק ביני לבין העושר. אבל הסיטואציה השנייה, אני מייצר כל רגע ורגע, כל שעה אני לוקח. אדם שמייצר כל רגע ורגע, הוא לא מרגיש הפסק, אדרבה, כל שעה הוא מייצר. זה עולם אחר לגמרי. מוריי ורבותיי, זה ההסבר בדברי רבאון קוטלר. יעקב אבינו, שהוא עבד 7 שנים ברחל, והיא בעיניו כלים אחדים, אומר רבאון קוטלר, מלמד שקידש את עצמו בכל ימי עבודה, מה פשט? אצל יעקב זה לא היה הפסק החתונה, כי אצל יעקב זה לא דווקא חתונה, אלא להמשיך את התולדה, להמשיך את עם ישראל, להמשיך את השושלת. אמר יעקב, מה אני משנה אחרי 7 שנים עכשיו? כל רגע שאני לומד תורה, כל רגע שאני מתעלה, עכשיו אני בונה את היהדות, עכשיו אני בונה את עם ישראל בדורי דורות. מלמד שקידש את עצמו יעקב בכל ימי עבודה והרגיש כל רגע ורגע אני מייצר. זה לא הפסק בין לבין החתונה, כל רגע ורגע אני מייצר דברים. זה היסוד של ספירת העומר. אם היינו סופרים היום 49 יום למתן תרא, הספירת העומר הייתה הפסק בינינו לבין התורה הקדושה. אבל אנחנו לא רוצים שזה יהיה הפסק. אנחנו לא רוצים שיהיה חיץ בינינו לתורה הקדושה. אנחנו מקבלים את התורה כבר עכשיו. כל יום מספירת העומר, היום כך וכך לעומר. כל יום עכשיו חלק מתן תורה. ברמת שכל יום זה חלק ממתן תורה, אז לכן אנחנו סופרים עכשיו, לא סופרים מה יהיה הלאה. אין הפסקים, בתורה הקדושה כל יום זה מחדש. בתורה הקדושה זה כל יום מחדש. היה לי יהודי בקריית הרצוג שגר בבני ברק, שהוא היה רקדן סטפס, מי שיודע מה זה סטפס, עם הרגליים קופצים. והוא הגיע פעם אחת לסטייבלר, הסטייבלר היה אש, הסטייבלר היה אש, מי שזוכר את הסטייבלר היה אש, אש. אני לא זכיתי להיכנס, אבל שכנים שלי סיפרו לי. נכנסים לסטייבלר, היה צועק, היה נכנס להם חילוני, איפה הציציס שלך? אין לך ציציס, מה זה ציציס? מה צריך לתת לציצים בבית? מה צריך לעשות? הוא היה צועק. יש לי שכן. הוא היה בעל תשובה, הוא היה חילוני. הוא פעם בא לסטייפר, אמר לו רבנו, בדוגרי, יש לך רוח הקודש? אמר לו הסטייפר, מוסיס בדוגרי. מה זה בדוגרי? אמר לו, תודה רבה, בדוגרי זה בבעלים. אמר לו, נסתלק מכאן שלא תקבל סטירה בדוגרי. אחד הגיע לסטייפר, אמר לו, תודה רבה, נבדה לי הכלבה, הרב יכול להתפלל עליה שהכלבה שלי תחזור, הסטייפר לא יודע מה להגיד לו. אמר, צריך את השם של האמא, לא יכול, זה היה סטייפר, אש! עשו מוריי ורבותיי, הגיע לסטייפלר, שמו טוב, אמר לו מודרב, מה אני אעשה? הוא היה חילוני, רוקדן סטפס, ונמצא בטלוויזיה, מנחה קבוצות הורים, ומנחה בטלוויזיה, היה הרבה כסף יהודי הזה. ויום אחד הוא הגיע לדרשה של רב יוספי, מאז הוא לא יכל לקום בלילה. מאז הוא לא יכל לקום מהפחד. רב יוספי תמיד יש לו יראת שמיים גדולה. מישהו יכול להבטיח לי שיחיה? מוריי ורבותיי, מסתובב בעולם, 5 שאלות אני שואל. מי שיש לו תשובה? מי מבטיח שתקום מחר? מי מבטיח שתישום מחר? מי מבטיח שלא תידרס היום? קיצור, כל מיני שאלות מלבבות.
ליראת שמה, אני פעם אמרתי לרב יוסף כבוד הרב, אתה הנביא של הדור! הוא אמר לי, לא סתם נביא, אני ירמיהו. אמרתי כבוד הרב, למה ירמיהו? זאת אומרת, כל הנביאים היו הולכים לבית הכנסת. מי שהיה רוצה היה מגיע לשמוע את הדברים של הנבואה. אומר, אבל ירמיהו היה הולך לבתים, הולך לבתים. הרב יוספי, אש. התקשר לפעם איזה אישה אחת, אומר לה, קלאזר, אתה יכול לבוא לדרוש באזכרה? הוא אומר, כן, אמר לו, בשמחה רבה. אז הייתי הולך להזכרות. בשמחה רבה. קיצור, אולי נוציא כסף בנפטרים. בקיצור, אתה יכול להגיד לדרוש באזכרה? אמרתי, כן, אמר לו, בשמחה רבה. היא אומרת, הרב יכול לדבר על מסכת גן עדן? אמרתי, לא יודע, אני בש"ס אין מסכת גן עדן. למה את שואלת? היא אומרת לי, אתמול היה פשוט רב שדיבר על מסכת גיהנום. מי זה? היא אומרת לי, אב צדיק אחד עם זקן לבן. אמרתי לו, הרב יוספי? היא אומרת לי, כן, הרב יוספי. ביררתי מה היה שם בהלוויה. נפטר צעיר, אמר לי, רבותיי, מי שמחלל שבת ייפטר צעיר כמו זה, ככה אמר לו, אני פעם אחת הגעתי לדרוש באיזו אזכרה, תוך 5 דקות הבנתי איזו אזכרה של אחד מהעולם התחתון, שכנראה העלה מישהו לעולם העליון. קיצור, משהו שם איזו אזכרה, אימא שלה נפטר, אימא של המזמין. בקיצור, היתום זה אחד מהאנשים הכבדים בעולם התחתון. ולא יודע, שמעו עליי, הזמינו אותי. אני, איך הבנתי? אני רואה בחוץ שומרי ראש רוסים, דופקים על הרוסים ככה, חזק, קיר בראש, רוסים פה, הנה, לך, בוא, פה, אתם רוסים. מפחיד. אמרתי, ריבונו של עולם, מה אני עושה כאן? אני בני ברקי, אתה יודע, אני בקטנה, אתה יודע, קיגל, כרטופל, מקווה, שם אותה מקווה, אתה יודע, לא משהו רציני. מישהו אמר לי, איך עושים שטריים, ואמרתי לו, איך הוא אומר, לוקחים כיפה במקווה, ועושים גלגלים, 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 טוב, בקיצור, נכנסתי לשם, אני מזהה שיש מתח בגדה. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, מה אני עושה בכזה מצב? טוב, נכנסתי, אמרתי, ריבונו של עולם, אנא מכם, כשם שפה אני נכנס, ככה אתה תוציא אותי, ריבונו של עולם. מפחיד, למה? לפעמים יש לי יציאות בהרצאות, גם, לא במקום. והנה, מתחיל את ההרצאה, ובדרך כלל אצלי בהרצאה לא מדברים, כמו שאתם יודעים, כמו שראיתם קודם. אבל שם זה חבר'ה מעולם התחתון. חבו, תעיר להם. דבר! דבר עם שם לך אחרת, זה היה כזית, תדבר! אז אני החלטתי שאני מדבר על הנשמה. הנשמה בטח שומעת והיא גם מתפללת עליי, שם למעלה בשמיים. קיצור, התחלתי לדבר, רבותיי, אף אחד לא שומע, אף אחד לא מקשיב. עשו שם באזכרה על האש עיבודים. זכר לא יודע מה. בקיצור, שמו על האש ככה וזה. קיצור, אני סיימתי אחרי 15 דקות. אני בא לצאת, בא אליי, הוא עבריין, נתן לי נשיקה. עד היום, לסת מצד ימין, בקזטות היה לי קשה. הוא אמר לי, באימא שלי, אימא שלי יש לה נחת רוח שדיברת עכשיו באזכרה שלה. באימא שלי יש לי. עכשיו, אני לא מכיר את השתי ידיים. ואתה כן, נשאר איץ' כוח. I want to go. רוצה ללכת ביידיש. אמר לי, עכשיו שב תאכל. אתה לא יודע, לא רעב. שב תאכל! אמרתי, וואו, פתאום נהייתי רעב, תראה את הפלא פלאים, תראה מה זה. פתאום נפטר לי התאבון, תראה את הסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, אני יושב. הרגשתי כמו חטופי תימן. אני יושב שם אחרי כמה דקות, תוך כדי שאני אוכל, הוא ראה שאני לא נוגע בבשר. הוא ראה שאני לא נוגע בבשר, רק אוכל שם מסביב את הדברים מסביב, הוא ראה שאני לא נוגע בבשר. ואז הוא בא לי עם התמונה של עם התעודה של הרבנות, של הרבנה של הרב מחמוד. בפנים, הוא הנה כאן! הנה הרב מחמוד. אני ראיתי כבר את התמונה של הרב מחמוד, אומר, דוחן צדיק, דוחן, שלא יאכלו אותך צדיק, דוחן. ברוך השם, ברור העולם, לא עזב אותי. הגיע הרב יוספי, לא אכלתי כלום, הגיע הרב יוספי. רבותיי, הוא התחיל לדבר. הגמרא
וכולם מדברים, אנחנו לא מכירים. הגמרא, הגמרא, אני המשכתי, ראיתי שם אותו, זה מה, הוא אין דבר, הגמרא, אז הוא אמר שלום, לא מקשיבים לו, ואז הוא אמר, חבורת חשישניקים, חבורת פושעים, חבורת רוצחים, אני שם את הכוח ככה, שלא יחשבו אני הבן שלו, והתנגדו בבן, אם נשמע את זה. איזה יראת שמיים! איזה יראת שמיים! נזכרתי בסבא מכלם, הסבא מכלם אומר שיוסף הצדיק הגיע לפרעה, מה הוא אמר לו? על כן יראה פרעה איש לבון וחכם משיתו על ארץ מצרים. אומר הסבא מכלם, עבד שבא עכשיו בבית האסורים, מה עבד על אבי כאלה צעות? אומר הסבא מכלם, מי שיש לו יראת שמיים לא מפחד מאף אחד. אומר הסבא מכלם, זה נס יותר גדול מעשרת המכות, שמשה ואהרון ויוסף הצדיק דיברו אל פרעה כמו שהם רוצים. רבותיי, אני חוזר הלאה. אמרנו שהימים האלה זה לא עסק. רק שנייה אחת. החבר'ה פה, יש פה מקומות ישיבה על השולחנות. בואו, תעשו סדר. אנחנו תקראו מהר מהר. הרב צביקה, תגיד כמה מילים ברכה, מילים ברכה לחג, ואנחנו נמשיך. טוב, טוב, טוב. רבי גיד, זה יהיה ארוך, זה יהיה רק לחכים פה סוף שעות, זה יהיה ארוך. זה עונש גדול להפסיק את הרב, החבר'ה הם בטח שמחים. מועדים לשמחה לכולם ברשות הרב הנכבד, שבאמת לעצור את הדברים באמצע זה בטח גדול. חבר הכנסת הרב מלכיאלי, מכובדי היקר, רבנים חשובים, ואתם כמובן בחורים, אברכים חשובים. מועדים לשמחה לכולם, ואני שוב מצטער שהצליחו באמצע, לא תכננתי. התחלנו לפני יום, בתוך המועד, בתוך החג, את ספירת העומר. אני אקצר, מבטיח, לא מעריך. וסופרים, כמו שהזכיר הרב לפני כמה דקות, סופרים. תלמידי רבי עקיבא, במשך 33 ימים עד ל"ג בעומר, 24,000. רבי עקיבא, גדול ישראל, 727 חיילים מדי יום ביומו, איזה פחד, איזה רעדה, איך אפשר להתרומם מדבר כזה גדול, איך אפשר לקום? 727 חללים, כולם גדולים, גדולי ישראל, בתור ישיבה אחת כל יום, אומרים אולי איזה יום אחד, יום שני, ולא הגיוני, 33 יום, רבי עקיבא, בגיל 40, חזר בתשובה, אחרי כזה משבר, אדם עושה משהו קטן, לומד דף גמרא, מרגיש שכל העולם שלו. אחרי כזה משבר, מה אומר רבי עקיבא? סוגר את הספר, הולך, אומר, אתה, אתם לא רוצים אותי, לא צריך. רבי עקיבא לא שם בכלל. רבי עקיבא, אחרי 33 ימים, שואה נוראית, גדולי ישראל מלווים אותם אחד אחרי אחד לקברו, קם רבי עקיבא והקים את התורה מחדש, כמו שאומרת המשנה. הקים את התורה, עוד חמישה תנאים הקים אחריו, וכך הציל את התורה. מאיפה לקח רבי עקיבא את הכוח הזה? מאיפה שאב את הכוח העוצמתי הזה רבי עקיבא? הגמרא מספרת שלוש סיפורים. שלושה סיפורים הגמרא מספרת בקצר. רבי עקיבא מגיע לרומי, התנאים לידו בוכים, שומעים את כל הצהלות ואת כל הצחוק ואת כל השמחה, רבי עקיבא צוחק. נכנסים, עולים להר הבית. רואים את השואלים יוצאים, רבי עקיבא, הם בוכים, רבי עקיבא צוחק, אומרים לו, תגיד, מה קרה לך? איך אתה יכול לעשות דבר כזה? רבי עקיבא אומר להם, תראו, אתם מסתכלים על עכשיו, אתם רואים את השואלים, אתם רואים את השמחה שם, אתם בוכים. אני רואה קדימה, אחרי שהבטיחו לנו חז"ל, כשיוצאים שואלים בבית המקדש, תבוא הגאולה לאחר מכן, אני רואה את הגאולה, זה משמח. זה הכוח של רבי עקיבא לראות קדימה. שני סיפורים. סיפור שלישי, הגמרא מספרת במקום אחר, שרבי עקיבא נטרפה ספינתו, ואז הוא הצליח איכשהו להגיע לחוף. שאלו אותו, רבי עקיבא, איך הצלחת להגיע לחוף? אמר להם, כשראיתי גל, הורדתי את הראש. שוב, רבי עקיבא מסתכל קדימה, לא נבהל מהגל שפוקד אותו. מוריד את הראש, הגל עובר והוא ממשיך הלאה והלאה. רבי עקיבא ראה תמיד לרחוק. כשרבי עקיבא יודע לראות לרחוק, רבי עקיבא לא מתרגש עם כל המשבר הנוראי והזעזוע הגדול של 24,000 תלמידים נופלים בזה אחר זה,
רבי עקיבא לא נשבר, רואה מרחוק, צריך להקים את התורה, להקים את התורה מחדש. אנחנו ברוך השם נמצאים במקום הגדול הזה, פה ישב מרן ושפך תורה לכל עם ישראל מהמקום הזה, וברוך השם הבחורים שלנו והאברכים שלנו הספרדים, אני אומר לכם, אני אומר לכם בכנות, הנה הרב מיכאל, חבר שלי כמוך, אני אומר לכם, אנחנו רואים היום אברך ספרדי הולך, אנחנו עומדים, רוצים לשק אותו מאור התרגשות. רואים היום אברכים שלנו, רואים בחורים שלנו, רואים בסדר, רואים את האנשים המתנאים שלנו, הרי בסך הכל הכללי, זה בעצם החזון הגדול שמרן הרב עובדיה עליו השלום, זכר צדיק וקדוש לברכה, ישב פה ואת זה הוא ראה למרחוק, צעד קדימה, 10 צעדים קדימה, וגם ברוך השם, ברוך השם, גם דור שלם, דור ספרדי, דור בני תורה, הולכים וגדלים ועושים דברים גדולים מאוד מאוד מאוד. בעזרת השם, אין ספק שיש גם בירושלים מהפכה גדולה מאוד של בני התורה הספרדים, של תלמודי תורה, של בנים שהולכים לדרך השם, של ברוך השם קצת המשחק מוסקות, קמים ועורכים, וכל זה הורגות למי שישב פה במקום הזה והרפיץ תורה ככה לדורי תורות, זה מרן הרב עובדיה יוסף עליו שלום. אנחנו כמובן נברך את כולכם, בחר בעזרת השם, ראש הישיבה הגדול, שהרב עובדיה שם את שתי ידיו עליו, חכם שלום, אנחנו מחר בעזרת השם נקבל אותו, הקבלת פני רבו, בעזרת השם, כולנו מוזמנים לבוא לכבוד התורה, וגדולי התורה הספרדים יעמדו בתפארתם שם ויברכו אתכם. נברך שוב את כולנו, נברך אתכם שתזכו בעזרת השם לגדול בתורה, ונמשיך לראות את המהפכה הזו, שהיא לא תפסיק לעולם, רק תלך ותגדל, שאו ברכה, מועדים לשמחה. הרב מזכיר לי גם עם הרב עובדיה, אני זוכר הרב יעקב יוסף סיפר, עליו השלום, אומר שפעם אחת הוא הגיע לאיזה שיעור של הרב עובדיה, היו שם איזה 20 בלבטים, אתה יודע, אחרי יום עבודה בירושלים, באים ככה ממיל דובון, אתה יודע, יום סגרים, באים ממיל דובון, והמחרוזת ככה של העיראקים של פעם, ויושבים ביחד, והרב מדבר, ריטווה, רשב"א, שאתה מקובץ, את הרב, אתה יודע, ארבע מהלכים, קצות החושן, דורי אבן וכולי, הרב היה מלא בקדוש, סיפר לי יהודי דרך אגב, סיפור בתוך סיפור, סיפר לי יהודי שלמד לפונוביץ', פונוביץ', זה הרב שך, הוא אומר לי שפעם אחת הגיע איזה אחד לפונוביץ' ללמוד אצל הרב עובדיה, הוא רוצה ללמוד בית יוסף, אמר לרב שך, בסיוע יוסף לומדים רק אצל הרב עובדיה יוסף, לך אליו, הוא הפרופסור בסיוע יוסף, הוא הלך אליו, חזר אחרי שבועיים, אמר לו כבוד הרב, אמר לרב שך, למה אתה עוזב? הוא אומר כבוד הרב, אני עוד שבועיים שם אני מתאבד, אמר לו מה קרה? אומר קודם כל פונוביץ', אתה יש אש, כולם ככה באש, בזה, מרקחה וכולי, באתי לשם לכל על הזרה והראש כולל, גם בירושלים באחד המקומות, זה היה בית הכנסת של בוכרים שטיח מקיר לקיר, תמונה של איזה אחד עם שיר הזהב ככה למעלה ככה, זה הסבא קפקא פלנדום, אמר ויושבים שם, אתה יודע, כולם יושבים בחטא, הרב יושב באמצע והאברכים יושבים בחטא, והרב היום עושה שיעור בבית יוסף אבן העזר, שעתיים כל יום, שיעור אבן העזר, ולא בנעים, אומר לנו מה? מה זה השתעמדת? אומר כבוד הרב, כאן בפונוביץ', כל קושייה שמקשים, התלמידים, מביאים 200 ספרים, מורידים, וקשו לכל שאלה ששואלים התלמידים, 45 דקות, ככה, ככה. אומר שם הכל משעמם, אין קושיות. אתה שואל את הרב שאלה? אומר, מחילה, לא ראית את אורי אבן? מחילה, מחילה, פלא עליך, איך לא ראית הארץ? איך לא ראית פרי אדמה? פרי אדמה, מי זה? פרי עץ? פרי אדמה, הרב מכיר ספרים, אתה יודע, הרב אפילו אלון במצרים, נג'י החתיר, הוא ראה בגן הזה. הרב ראה הכל, אין ספר שהרב לא ראה. אז הרב בקיצור הגיע שם על הבלבטים, התחיל לדבר איתם, פוסקים, ראשונים, ואחרונים, ואחרי הבלבטים, אתה יודע, יושנים, מה זה יושנים, אתה יודע, מגיעים לשיר בהתחלה, ואז אופלים, מזרח, מה לא קורה, מה אתם אופלים? הרב הכבוד הארץ. הרב יעקב הגיע, מזדהם כבוד התורה, מרן זצ"ל היה דורש, מרן עם כל העוצמה שלו, כל הכוח שלו, פעם הרב שלום כהן הגדיר את הרב עובדיה, אומר, היום הרב שלום כהן אומר, מסכנים, אז הוא היה אומר, מטומטמים, היה עושה את זה חזק יותר, הוא אמר, מי שחושב שמרן זה סתם דרשן, מרן זה סתם, הוא מטומטם! הוא אמר פעם לבלבלתם, אתם יודעים מה זה שמרן מוסר לכם שיעור? זה כמו לקחת פטיש 500 קילו,
על זכוכית דקה דקה ולדפוק. זה מרן הגדול, ככה, כמה עוצמה שלו הייתה לרדת לעם, לאט לאט. רב יעקב מספר, אני מגיע, והחבר'ה ישנים. הרב מדבר גבוה, והם ישנים. אומר לו, אבא, מחילה למרן אבא. אבא אומר לי, סור דורייתא, לא תדרוש אל המתים. חבר'ה פה מתים, קוראים לגמרי. אין פה אנשים בכלל. אז אמר לו, רב עובדיה, אני לא דורש להם. אני מדבר לילדים שלהם. אני מדבר לנכדים שלהם. הוא אמר לו, אני לא מסתכל עליהם. למה? הם באים עכשיו, רים דרשה, ריטווה, רשב"א, יעבץ. וואו, תראה כמה בן אדם לומד תורה. גם הבן שלי יקרה. הרב דיבר לילדים. תראו את הכנסים של ש"ס לפני 20 שנה, 30 שנה. היית אומר חבר'ה, קבוצה ירוקה, גלגול של אבוקדו. קבוצה כתובה. וחגים, יאללה, יאללה, ימלן, יפחים, בכם, הרגע, חבר'ה. היום הכנסים של ש"ס, כולם בני תורה, כולם בני תורה, אני מסוג העולם. זה הגדלות של מרן דצל, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל אמן ואמן, ענק הענקים. בקיצור, אמר נפתלי טרופ, פעם הוא אמר הגדרה, שחר מצרים אמר את זה, ואמר את ההגדרה הזאת, אמר את זה בפונוביץ', רב גרשון אמר את זה בהספד הר עובדיה, בפונוביץ', הספד הר עובדיה בפונוביץ', כן, זה לא חלום, זה בהספד הר עובדיה, בפונוביץ', אמר אותו רב גרשון. אבל נפתלי טרופ ככה, ומצרים תמיד היה חוזר, הוא אומר שאדם שלא יודע את כל הש"ס, הוא לא יכול להירדם, כי הוא רוצה לדעת את כל הש"ס. והאדם שכבר יודע את כל הש"ס, הוא לא מצליח להירדם, מרוב המתיקות, גם כשהוא רוצה להירדם. אמר רב גרשון, זה היה הרב עובדיה, שהוא היה צעיר ועדיין לא ידע את כל הש"ס, הוא לא נרדם בלילה, עד שהוא לא ידע את כל הש"ס. כשהוא ידע כבר את כל הש"ס, הוא לא הצליח להירדם בלילה, מרוב הידיעה של כל הש"ס כולו. זכינו, ברוך השם, שעומדים כאן במקום שהרב ככה בנה ויסד, והביא את תורה שלו, כמו שהרב צביקה כאן הזכיר, שעם המילים של הרב, הרב כיוון ודורי דורות, וככה בעזר השם תגן עלינו ונמשיך הלאה את הדרך. וגדיים שעשית על עשות ישין בעלי קרניים, זה משהו מיוחד, זה עולם התורה הספרדי. הרב שך אמר פעם, שעולם התורה הספרדי יעלה גם על ליטאים וגם על חסידים. אמרו לו למה? אין ספק. למה? אמר תראה, חסידים יש להם את היידישקייט, אש, אש, אש. גם לימוד, אבל הם מיוחדים ביידישקייט. הליטאים יש להם את הקטע של הלימוד, אבל אתה יודע, אתה אומר לו מקווה, הוא אומר תתקלח, מה? תתקלח, מה? קפוץ בשלולית, כאילו, מה? מה אתה צריך? זה היה לי טעים. הוא אומר, ספרדים, אין להם משהו בשביל עצמם, כאילו. לוקחים הכל, גם יידישקייט, גם הכל בחינם, גם יידישקייט, גם זה. אומר, הם בסוף יסדירו, יש את המשהו להיום, היום גם במניין, בן בורת יוסף. היום הספרדים עלו על כולם, לא על כולם, מלא, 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 בן בורת יוסף, בן בורת מלאים. זה בלב בלעים. כן, אמר פעם איזה יהודי, אדם אצל הספרדים יש הרבה ילדים ופחות כסף, אצל אשכנזים מלא כסף, פחות ילדים. שאלתי אותו מה, אז הוא אמר לי התימני זה ככה, הוא אומר פשוט זה אבא עתליה. הוא אומר, הספרדים אין להם הרבה כסף, אז לא קונים רוגלחים הרבה ומזונות הרבה, בדרך כלל סוגרים את זה בכוס מים רביעית, ואז הם בורחים, בורא נפשות, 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 יש להם רק ילדים. של אשכנזים יש הרבה מסיינס, לכן על מחייה ועל הכלכלה, יש הרבה הרבה כסף, לכן אבא עתליה, זה מצליח עם זה. קיצר רבי ישראל, נחזור לנושא שלנו. אנחנו מדברים עכשיו על כיסופים רגע בלי למתן תורה, שאמרנו שכל יום עכשיו, כל יום שאנחנו נמצאים בספירה, זה הכיסופים למתן תורה. אני רוצה להגיע למייסה. מה זה נקרא כיסופים למתן תורה? מה זה נקרא לחשוף למתן תורה? איך האדם מגיע עכשיו להגיע ליד שאני כוסף ורוצה להגיע למתן תורה? רבותיי, שימו לב טוב, יש כאן בחורים צעירים, ואני מדבר בפרט לחבר'ה הצעירים, וגם לאברכים כמובן, אבל אברך, אני שמח שאברך בדרך כלל כבר סומך ושמח שאברך כבר מעוצב, ואברך יודע, פעם אמר רב מיכאל ידע ליבקוביץ', שקודם כל אדם צריך להיות אברך, אחרי זה בחור. רק בתור אברך אתה יודע כמה אתה מפסיד, כמה זמן יש לבחור שהוא סתם שורף את הזמן ולוקח את הזמן, כמה אתה מפסיד. אברך יודע כל דקה לנצל, הוא יודע מה זה דקה, מה זה שנייה אחת בחיים, כל בחור מה זה שעה, בחור שבעה, יש לו את כל הזמן שבעולם, ועכשיו מגיע בין הזמנים, והוא קם בבוקר, ומתחיל לשיר, ומה נעשה ביום הזה, שור הבר ולוויתן, שור הבר ולוויתן אוכל בפארק, היום הזה, יאללה כמה רע, מה נעשה היום הזה? קודם כל השאלה שהוא קם, קודם כל שהוא קם זה כבר טוב, כן, שהוא קם, זה השאלה מתי קם? אני רוצה לדבר על זה רבותיי, על עניין מרכזי, ואני אבנה אותו ואלביש אותו על הוורד שפתחתי לרב אהרן קוטלר, שכל עניין ספירת העומר זה כיסופים והכנה למתן תורה. השאלה היא, מה זה נקרא הכנה למתן תורה? אתם יודעים, שמסתכלים בדרך כלל להכין דברים, רב פעם הרב לוינשטיין, אבשלום לוינשטיין, מכירים אותו? המגיד הוא גם יהודי מאוד חכם, מאוד צדיק, הולך ודורש בהרבה מקומות, יש לו הרבה ספרים יפיפיים, מתוק אור, אתם מכירים? מכירים אבשלום לוינשטיין. זו רב שלמה פעם אחת הגיע באור יהודה, בפסל ספרדים, זה היה שבועיים לפני ראש השונה. ואז בא אליו יהודי אחד, אמר לכבוד הרב, אני באמריקה באתי לביקור בארץ, באלול לכותל, ואנחנו נמצאים בבעיה גדולה. אין לנו חזן בימים נוראים. הרב יכול להיות חזן שלנו בימים נוראים? אמר לו, איזה ידעתם? אמר לו, ספרדים. אמר לו, אני אשכנזי.
אמר לו, אתה יודע, תסדר משהו. מה זאת אומרת, תסדר משהו, אתה יודע. לא יכול לבוא לכם פליטים אשכנזים לפני ספרדים, אתה לא יכול, כן? אני עכשיו חזן אשכנזי, בא לספרדים, בא עכשיו למוסף, חזן אשכנזי, עומד מוסף ראש השנה, הנה אני, איזה פרסית שם, צ'ימי, הנה, מה זה, הנה, זה מעשה שאני פעם, הייתי פעם באיזה הרצאה אצל בוחרים, אז אמרתי, אם רם הקוץ קרבה אומר, אם אני אני בגלל שאני אני, אם אני אני בגלל שאתה אתה, אז אני לא אני ואתה לא אתה. אבל אם אני אני בגלל שאני אני, אז אני אני ואתה אתה. אבל אם אני אני, מה אני רוצה ממנו? טוב, בקיצור, חזן אשכנזי, לא יכול להגיד לספרדים, לא יכול, כל הכבוד לך שבאמת זה יפה, הוא מדנה תוקף, אתה יכול להכין מדנה כל שבועיים, ואז הוא אומר לך, מחילה, אצלנו לא נהגו, הרב כלפון הכהן מתוניס לא היה אומר, הוא מדנה תוקף. אני אבל הכנתי מדנה תוקף, בסדר, פג תוקף הוא מדנה תוקף, צדיק. עם כל הכבוד. אז מה אני אעשה? תתחיל. חונדה חונה לבניך. תתחיל, תחיל לך עם הראש כאלה. והוא עדין ההפך. הוא עדין ההפך. כאן עכשיו, חזן ספרדי, בעל אשכנזים. מתחיל מוסף. את שערי רצון. מה זה פה? מואזין? מלח מים, שיסי, רצה, מי זה? מה זה פה? מה זה כאן ערבי? מה זה כאן? אני פעם הלכתי לדרוש באיזה ישיבה חסידית, בקמפ. אז שם יש איזה בחור אחד, שהוא חסידי, אבל אתה יודע, זורם כזה. אז הוא שאל להם באמצע בקמפ, הערופה אשכונה והרחיקה הנדוד, אז הוא משכיח, לא מכיר את השיר. אמר, מספיק עם השירים החילונים! אמרתי, רבי יעקב אבוחצירא אמר לה בחור. אמרו, כן, בטח. בטח, לקחו את המילים שלו ושם מגינה את הקצר, הוא לא רוצה להאמין. הוא מסרב להאמין. הערופה אשכונה שיר של חילונים, שאני אשמור ויציא. והנה, נמשיך הלאה. הכיסופים והגעגועים למתן תורה רבי ישראל, הכיסופים והגעגועים, כשאתה רוצה להתכונן לדבר, אתה צריך לדעת לאן אתה בא. צריך לדעת לקראת מה אתה הולך. אתה לא יכול לבוא לספרדים, עם פיוטים אשכנזים, והוא עדין להפך, אי אפשר. צריך לדעת לקראת מה אתה הולך. נכון, אמת. כשאנחנו באים למתן תורה, צריכים לדעת לקראת מה הולכים. מי זאת התורה? מה היה במתן תורה? כשאנחנו נדע מה זה מתן תורה, נדע איך להתכונן בתורה הקדושה. שימו לב טוב, אחי ורעי. כולם מכירים את הוורט הידוע, אין ספק. הר סיני, המדרש המפורסם שהר סיני, בגלל הדבר שלו הוא זכה, וחז"ל אומרים על המשנה באבות, משה קיבל תורה מסיני, שכל המעלה שמשה רבנו קיבל את התורה זה היה מסיני. מהמעלה שהייתה למשה רבנו כמו סיני, הר סיני לא היה בטנקים, נכון? משה קיבל תורה מסיני, מהמעלה של סיני. נכון? אבל לא מזכירים שיש עוד גמורה, שם מספיקת. ושם הגמרא אומרת, עכשיו מספרת, למה נקרא, וגם במדרש, למה נקרא שמו סיני? אומרת הגמורה שירדה שנאה לגויים. מה היה? איזה שנאה לגויים? גמורה מספרת שהגויים שמעו את הפרקים ואת הקולות. שמעו את הקולות ואת הפרקים במתן תורה. הם באו לבלעם, אמנה ישמור, מה זה? לב שלנו חלש, מה זה? מה זה הקולות והפרקים? מה, הקדוש ברוך הוא מביא מבול העולם? כל המילה, לא. בילי, what's going on? Everything under control. הכל בשליטה. אז מה קרה? אומר, הקדוש ברוך הוא מביא תורה לעם ישראל, זה הכל, לא קרה כלום. הקדוש ברוך הוא מביא תורה לעם ישראל. הוא אומר, נבהלנו. היינו בטוחים את זה מבול, זה רק תורה, לא נורא, שיהיה בבריאות, שיהיה בהצלחה. עוד לא, אדוני אצלם הוא ייתן, אדוני יברך תורה ושלום. אומרת הגמורה, כזו אדישות, כאלה קליפות, תגידי, אתה רואה עכשיו, העולם מתהפך, אפילו ציפור לא צייצה, ציפור לא צייצה, אתה נוזר כל שנה, לציפור לא צייצה, אתם יודעים, אחרי שלומדים כל הלילה, ואז הבעל קורא את מתן תורה, וכל המייפים בכל הלילה, עושים את הטליתות על השולחנות, ואז אתה רואה כמו בית חולים, בית העלמין סגולה, ואז ציפור לא צייצה, גם החזן מסכן עם קול של עורב. עם רגשי נחיתות. אפילו ציפור לא צייצה, באיזה מעמד? קולות וברקים והגמורה ברוכז, י"ז עמוד ב'. הגמרא שאומרת, בני מחוזה אביר אלב, רואים כבודה של תורה ולא חוזרים לתשובה. הגויים רואים כזה מעמד גדול, לבת אש, ערפי לתואר, כל העולם כולו חם מפניך.
חוזרים בתשובה? זה מזכיר לי, הצאן זה רבה. הדבר חיים מצאן, זה היה אש. שהיה מתפלל, הוא היה שואג, היה צורק והיה קופץ. הוא היה דופק על הרגליים, היה לו בעיה ברגל, היה לו תחבושות ברגליים פצעים, שהוא היה דופק, התחבושת הייתה יוצאת ופצעים, היה יוצא דם. הרופא פעם הגיע לראשי ושלו, אמר לו, יש לך בחור בשם חיים. תגיד לו שהוא מתפלל, שיתפוק על רגל שמאל, לא על ימין. אמר לראשי, חיים, כשאתה מדבר עליו שמגיע לפסוקי תזימה, הוא לא מזהה בין ימין לשמאל. זה אש! אז פעם אחת הגיע איזה אחד, תייר, שבא לראות את רב חיים צאנז מתפלל. אז הוא צילם. אז אמר, כאילו, רב, אתה יכול להרים את היד עוד פעם? שיתפוס את התמונה. אז הרב רמז לגבאים, שהוא לא מעוניין שזה יהיה לידו, והגבאים כבר מבינים עניין, כל דקה הוא היה מחוץ לחלון קומה שלישית, טיפול נמרץ. אתה יודע, החסידים עושים את זה ביפה. ואם לא מצליחים להוציא אותו, פשוט יושבים עליו. ופה תהיה גבורתו, פה תהיה מלאכתו. והנה מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. והנה, שאלו את הרב, מה קרה? מה הוא עשה לך? מה, הרב לא מסכים לצלם? לא, אין לי בעיה שיצלמו. מה קרה? אומר, בן אדם בא, רואה תפילה, רואה אש! ומצלם לי ככה. מילא אם הוא היה מצלם ככה, ברדת ובשיאה, לא יודע איך התמונה הייתה יוצאת, צל! אבל מצלם לי פיקצ'ר, עניינים, הלו, מה זה זה? זה לא מוזיאון, זו תפילה, אני זוכר. יישר כוח. תפילה הרבה זמן, הרבה שנים. הייתי פעם, שהייתי אז בארגון שופר, בעבר. בעבר. ושם היה איזה יהודי אחד, בטבריה, שמאוד אוהב אותי, והיה לו סופר, שהוא אפילו היה, מגיע הזמן של ההרצאות, הוא היה שם את המסך עם ההרצאות שלי. הוא שמע שאני בטבריה, מאוד רציתי להיכנס לרב דב קוק. הוא אמר לי, אני אכנס לרב קוק. הרב קוק יש לו בית הכנסת מתחת תחנת הדלק, אמר לי, אתה תיכנס לרב קוק. ואז הוא אמר לי, רק תהיה בשקט, כי הרב שם מתבודד. אני נכנס בפנים, טודום, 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 זה נגמר של ביז'ניס. נכנסתי לרב בשקט. רבותיי, ראיתי משהו, מראה, שעד עכשיו אני לא שוכח אותו. זה היה קיץ, אב, בין הזמנים. כל המזגנים על 16, קפוא, קפוא, כמו השטיפלר שגור, קפוא. בשש בבוקר על 16. מאוורר עליו, מלא מלא טליתות, הוא כולו מים. מתפלל, הוא כולו מים. הכל בית מדרש קפוא. האוזן שלי כבר לא מקדם תפקדת. אני פחדתי לגבי שלא תיפול מהקור. והבן אדם כולו מים מרוב תפילה, מרוב אש. זה היה 11 בלילה, שאלתי את הגבאי, ממתי הרב ככה מתפלל? הוא אמר לי, מ-7 בערב כבר ככה. מ-7 בערב כבר 4 שעות ככה הרב עומד. כל 10 דקות הוא מרים את הטלית וכותב חידושי תורה, סוגר, עוד פעם, מתפלל, מתפלל, מרים, כותב. רוב הקדושה, רוב הקדושה, השפתיים שלי זזו לבד. לא זוכר מה אמרתי, שיר המעלות, שלומית בונה סוכה, לא יודע, פרק שירה, לא זוכר, אבל אמרתי משהו. אבינם מספר, אמרתי משהו. אתה לא יכול לעמוד ולא להתלהב, אי אפשר, אתה לא יכול לעמוד, הבן אדם אש, איך אפשר לידו ולא להתלהב? מוריי ורבותיי, זה ירדה שנאה לגויים. מתן תורה, מה זה? התלהבות בתורה. אנחנו רואים צעירים, גם אברכים, כל עם ישראל, מתן תורה זה להתלהב מתורה, להתלהב מתורה ורק מתורה. במילא עכשיו כל ספירת תורה אומר מה החלה היא? האם אני מתלהב מתורה, או אני מתלהב משטויות? זה הערך של מתן תורה, זה ימי הספירה, מכינים את עצמנו עכשיו ליום המיוחל, מתן תהירי, מה יש מתן תהירי? התלהבות. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו עדין בנושא הזה. מכה אחרונה של הדור. בין הזמנים בחורי ישיבה יוצאים לעבוד. שלט אתה רואה בבני ברק? אברך! אז היה אברך, כן, היה לנו באמת פעם הודעה בבני ברק, אברך צבאי יצבע לך את הבית. ניגשתי עליו, אמרנו, תשמע, זה לא מתאים, אברך צבאי, זה לא יפה. אז הוא כתב, אברך חצי יום יצבע לך את הבית. אבל תשמע, זה גם לא מתאים, זה אומר, אברך כל הדרך יצבע לך את הבית. כל שנה הוא יורד במודעה, אברך דף היומי יצבע לך את הבית. יהודי יצבע לך את הבית. שנה הבאה זה חמאס דייק יצבע לך את הבית. הוא ירד! עכשיו גם בחורי ישיבות. עכשיו, אברכים בדרך כלל אין להם את זה בדרך כלל, וגם אם יש את האברך את זה, אז יש לו בעיית פרנסה, צריך להכין ילדים, להביא ילדים. שואל את הרב שלו, לפי העניין, לפי המצב, אני לא נכנס לזה. אבל בחור ישיבה, מגיע בן הזמנים, הודעה, בחור מבריק, יבריק לך את הבית. המצחצח מפומפיניתא.
מהישיבה ישר לאסלה שלך, מבריק לך את האסלה, חבל לך לפן, אתה יכול להסתרק. אני סוכות לפני כמה זמן, הזמין אותי להרצאה באיזה בית מלון. מוצא סוכות זה היה, מוצא סוכות לכם היה סוכות, אחרי זה היה השבת של בין הזמנים עדיין. לפני שמחזירים לזמן, בין הזמנים, הזמין אותי להרצאה בשבת. התחננתי אליהם שאני לא רוצה לעשות שבת דומה, לא רוצה להישאר עם המשפחה בשבת. אמרו לי, אתה תהיה הרב המסיים, אתה תהיה בסעודה רביעית. בקיצור, היה סעודה רביעית, אני באתי כמובן באמצע זה, דיברתי איתם שעתיים, הגיע 12 בלילה, כולם הולכים, אני נשארתי שם, אומר לי, הרב מלצרים, הרב רעב? אמרתי לו, כן. מרצים לא אוכלים לפני ההרצאות בדרך כלל, זה מכביד, אז סתם מרצה בחזקת רעב. מה יש לך להציע? ואז הוא אמר, אני אקרא למלצר, שנייה אחת, פתאום הוא קורא למלצר, אני קולט אחד הבחורי ישיבה אצלנו בבני ברק, שעבד במלון. ראה אותי, אמר לי, למעשה אני הרב פה, המשקיע פה, אני החסה פה, זה ראה, אני התולד של החסה פה. הוא התבייש. רבותיי, שטיפת רכבים. לא, אברך בשמאל, שוטף רכב. עכשיו הוא אומר, יש לבוד כאן, נקודה סגבחית, סתם, כן, אני כבר... האוטו יוצא דופן עקומה. מגיע לו כפיים במסר, מגיע לו כפיים במסר. מתחילת ההרצאה הוא לא נושם. אני חוזר. מה יש לבחור ישיבה לחפש בשטיפת רחמים? ואז אגיד לה, שמע הרב, מה עדי? יישב בבית? מה עדיף שישב בבית? הרב צריך להבין שאני גלגול של קקטוס. יש לי קוצים. תראים את אלה, יושב קם, יושב קם, יושב קם, יושב קם, אולי הוא עושה את הקם. כאילו מותאם מתחנת הכוח בחיפה. הלו, תירגע. תירגע! כלום. רבותיי, מה קורה לבחור ישיבה? לצאת לעבוד בין הזמנים. מה חסר? תגידי, בוא תגידי מה חסר. אני בררתי את זה שהרב שח לא שטף רכבים בבין הזמנים. וגם הרב עובדיה שסיפרו עליו שעם הירקות וזה, קודם כל הוא לא היה שם בסוף. והייתה תקופה שהרב כן היה עוזר לאבא שלו קצת. ואמר אחד הבנים של הרב עובדיה שבדרך, שהוא היה מביא את המשלוחים של הירקות, הוא היה חוזר על השם שמייצה. לא היה חוזר על אלון, היה חוזר על השם שמייצה בדרך. אחד אומר, כמה מגיע לך לירקות? הוא אומר, לפי הרשב"א אתה פטור. כדמי דסק. אז מה קרה לנו לבחורים שלנו? עכשיו, לא תגיד, בחור, אתה יודע, שבאב אל ערה, ואתה יודע, אחד שיש לו, אתה יודע, אייפון, ואחד שיש לו בעיות, וכל הזמן הבן אדם הזה, אתה יודע, כמו נחש, בא, נמצא בסדר, והולך לאיזה מקום, הולך לאיזה פארק, הולך לאיזה מועדון. לא. מה פה על בחור איכותי, בן של רב, אבא שלו אדמו"ר מקוצק, אמא שלו אדמו"ר מקוצים ודרדרים. בחור לעניין. מה הולך כאן? רבותיי, וזה לא אחד ולא שניים, ובחור טוב, בחורים שנחשבים, בחורים טובים! זה א' ב', עמוד האופנה. אגיד לכם את האמת, הייתי באיזו ישיבה בסוף זמן שעבר, באדר, בסוף אדר, כאילו הכוונה אחרי פורים. פעלנו מלך, עשיתי עושה שלום, אני שמו לי סטנדר בסוף, איפה שהיה רושימה, רושימה שלנו לא במזרח, מערב. או שהדיחו אותו, אני לא יודע. קיצור, שבתי לידו. אז אתה רואה את כל הישיבה. אני רואה חליפה שחורה, וכל הישיבה מכנסיים כחולות. אמרתי, אולי באתי לדרוש בהתנחלויות. ולא מבעיה שזה כחול, זה צמוד, אבל מה זה צמוד? יש לי איזה דרגות. יש בחורי ישיבה שהולכים צמוד דרגה אחת, שאתה עדיין יכול ללכת. אחרי פצעת גודל, כל הכבוד. לרקוד זה בעיה, אם אתה עוקד אור העדין, יש מצב שלא נקרא מכנס. אם אור קצת פראי, הלך המכנס. ויש, אתה יודע, אלה השילשקה, את הרציניים, אם זה צמוד ואתה יכול ללכת, זה לא צמוד, אחי. זה לא צמוד, אחי. אתה צריך לדלג.
זה הצמוד המתאים. אני דיבר איתי בחור שיבה לפני כמה זמן, קומצה שלו צמודה רבותיי, אני פחדתי להתנטש לידו שלו להתפוצץ. בסוף זה קרה, הוא הזיז את הידיים, אף לי כפתור לעין. אתה רואה את הרגל כמו סנוקר. צמודה, צמודה. מה כאילו, זה יפה להיות נקניק? ממה? כאילו, נקניק. כמו נקניק. הוא יריב עם אבא שלו. ועם אמא שלו, עם המשגיח שלו, וגידו, זה בכלל לא תמוד! אני בכלל לא מצחור, כאילו! לא נדבר על החולצות עם הסוסים פה, מתקות, יש כאלה תמינים, רבה של חמת גדר, המשקפיים, עכשיו יצא דור חדש, בעטלפים. עגול? מה זה עגול? כאילו לקחו מחוגה, לקחו שתי בקבוקי ערק בתחתיות שלהם, אחד כאן, אחד כאן. וזה יפה, מה זה יפה, חבל על הזמן. רבותיי, מה הולך פה? אתה יכול להסביר לי מה הולך כאן? הסתכלת על עצמה במראה, עכשיו חוזרת האופנה הישנה, כובע צ'כי קטן של הסבא רבא, לפני השואה. טובה אחת על הכל ככה, זה כמו אלה פרק יוסף שמרגיני ביזוע עם השפם. חסר כאן משהו. חסר פה משהו רבי ישראל, חסר כאן משהו. היי רבי ישראל, מה חסר לנו? חסר לנו דבר אחד שנקרא שאיפות. היום בחור ישיבה שאין לו אייפון, ברוך השם, אין לי אייפון, מה אתה רוצה? מה? מה אני מקולקל? מה אני כמו הוא? מה אני כמו זה? שהלך? לא רוצה לדבר עליו מה הוא עשה. הוא התקלקל, השם ירחם. ומה אתה? קם בבוקר 12, צהריים, סליחה. שבים על הגדר. וקם בבוקר, אתה יודע, תשמע, אין לי חשק היום. כל מיני מילים, ספק מהזוהר הקדוש, ספק מזוהר אחר. מה קוראים לבחור ישיבה מתוק מדבש? לקום ב-12 ולחפש את עצמו בעולם. מסתובב בירושלים ומחפש איפה יש שם סעודת מצווה. איפה יש השכלה, מי נפטר, יש אוכל. מה, תגיד לי, כזה ריק? זה מה שגורם לבחור ישיבה, זה לא חוסר בירת שמיים, מה פתאום, זה ריקנות. למה? כי כשניגשים לתורה, לא ניגשים לתורה בתור אני בא שמר גדול בישראל. אלא מה? אני בחור ישיבה, מספיק, אני בא, מחייך יפה. צולה. צקוייך. מספיק. וזו הטעות. כשבאים לתורה רבי ישראל, מתן תורה מלמדת אותנו. הקבלת התורה מלמדת אותנו, והספירת העומר מלמדת. אין דבר כזה לגשת לתורה בלי שאיפה. אתה ניגש לתורה בתור גדול בישראל. אני נכנס לישיבה של הצאת הרב עובדיה, הרב אלישיב, הרב שח, לא שחמט. זו הבעיה שלנו. ברגע שיש שאיפות, לגדול בתורה יהיה הכל. ואני אחדד את הדברים. הרבה אנחנו מדברים על דיירה, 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 וכמו שאנחנו מדברים על אמונה, כולה, אמונה, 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 עד מתי? עד שמגיע לניסיון. מדבר איתך על אמונה, עד שמגיע לניסיון. הרבה בזה אחד, דיבר עם התלמידים שלו על מידת הביטחון. הרבי ישראל, ביטחון, ביטחון בהשם, ביטחון, איך אמר רבנו ברכי, שהחסיד הזה ישן במדבר, שאלו אותו, אתה לא פוחד מהאריות? אמר, אני פוחד לפחות ממשהו אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אין לי פחד מהאריה מרוב הפחד שיש לי מהשם יתברך. מדבר איתם, מדבר איתם על ביטחון. אלה התחזקו חבל הזמן. טוב, כדי שהם מדברים, ברוך ויילר. כולם מחוזקים, מידת הביטחון. פשוט הרב ברח. אוי הרב, לא נעים.
דיברנו עכשיו על יתר ביטחון, אה כן, זה ליתר ביטחון, כן, כן, אבל זה ליתר ביטחון. קומבינות, אנחנו עושים הרבה קומבינות. זה סיפור מפורסם, אבל זה רב אחד שהוא, אתה יודע, רב קומבינטור, בעבר שהיה. הוא היה מתפרנס פעם בשנה ביום כיפור, היה חזן באיזה מקום, זהו. כל השנה נהנה מהכספים. שאלה אחת, באמצע השנה היה צריך לחתן את הבן שלו. היה צריך לחתן את הבן, הלך הכסף. מה עושים? אשתו אומרת לו, מה אתה מתכוון לעשות? אמר לה, יש לי רעיון, מה את אומרת? ואתה אומר, בוא נשמע מה הרעיון. אמר לה, יש לי רעיון גדול. אני חושב שהחבר'ה האלה שאני מתפעל לסתם, ביום כיפור הם בכלל לא יודעים. הם בכלל לא יודעים מה זה חג, מה זה יום טוב. גם הייתי מתפעלת על תפילת סוכות, הם אומרים לי יישר כוח גדול, תודה רבה על התפילה, הייתה מאוד מרגשת. אין להם הבדל בין כיפור לסוכות או שנה רבה. אני חושב לעשות להם באמצע השנה עוד פעם יום כיפור. חודש שבט, נשים להם הודעה גדולה שעוד מעט יום הכיפורים, נעשה להם סליחות האחרונות של השנה, אחרי זה יום כיפור, אף אחד לא שמח, ביקש את המעטפה ונברח. מה אתה יודע? אבל לא אחלה רעיון. רעיון מעולה. רבותיי, באמצע הלילה עשה להם שהודעה, מחר יהיה סליחות עם החזן המעולה והפטיש החזק, כנראה המערבי, הוונטילטור שהפסיק לעבוד. חזן, הרב הגדול, בא רשות, אור לקומבינה. קיצור, רבותיי, מגיע, עשה להם סליחות, החבר'ה האלה באו, אלה האטומים האלה באו. בן אדם אמר לך, אני ארד, הוא שומע את המתפעלים, אומרים, בוא'נה, איך עבר השנה? עבר לך על הזמן. איך עברה השנה, לא מורגש, הזמן אף, אחי, הזמן אף, הזמן אף, המוח אף, הזמן אף! קיצור, עשה להם סליחות, עשה להם סליחות, וזוכרי על משכבי, סיים אחורת כיפורים, לחיילי תשוקתי, הוא כיוון במיוחד, ויגיעו ימי שילום, נאי, לאי, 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 מה תפעתי? קיצור, למחרת, תפילת מוסף, הייתה תקרית לא נעימה. אחד הרבנים שגר בסביבת מקום, בקרבת מקום הגיע שם לעיירה, מגיע שם לעיירה, הוא אין אף אחד, מגיע לשוק, תפסה אותו זקנה מרוקאית, תתבייש לך! תתבייש! מה זה נעלאור? תתבייש לך, זה מוסר! ממש מאור. זה ראשו שפן אמיתי בלי שעת נס. זה שפן דתי גם. שפן בלי יותר מחירה. שפן ללא קטניות. ויש לך ביום כיפור, כיפור או בעירייה שיש קומבינה, רבנים מריחים הרי אחד עם השני. רבנים הרי יודעים מה זה קומבינה, כן? צ'ר ראש כל ראש, כל ראש כולל, שבה הדתות, הביקורת של הדתות, של הצבא, כל אברך עובר 10 פעם, פעם עם זקן, פעם בלי זקן, פעם משקפיים, פעם בלי משקפיים, פעם עם כובע, פעם עם קסקט. כן, כל ראש כולל ככה עושה. לא כולם, כן, אני לא, יש פה מצלמות, אם אני לא עושה ככה, האברכים שלי עושים. הנה, הוא מגיע לשם, הוא קלט שיש משהו, מגיע לבית הכנסת, וכאשר חשב כך היה, כאשר זמם כן עשה לו, הגיע לשם, הוא רואה את החזן המעולה, הקומבינטור שם למעלה לתיבה, מתפלל ומתפלל. ואין מוריי ורבותיי, הוא צועק להם כל מיני פסוקים, עלינו, עלינו, נכון, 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 עלינו, תמלע, תוכל, תסתם, כל מיני מיקסים, תמלע, או שנה, או שנה, איצ'י גדלנה, איצ'י גדלנה, לא, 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 כן, חבר'ה עקומים. מעביר איתם לתפילה. ואין מוריי ורבותיי, ופתאום הוא צעק, אמן, עם הקול של הרב, והוא זיהה אותו. מסתובב, אומר, הופה, חלנו את הדוד. אז הוא אמר, אני חייב להסביר לרב תוך כדי תפילה את המהלך כאן. אז הוא המשיך בתפילה, אף אחד לא שם לב למילים, כי החבר'ה לא קולטים כלום, הוא אמר לו ככה בתפילה, בניגון של ימים נוראים. באתי לכאן, מצאתי חמורים, ראיתי שנגמר לי הכסף בכיסים, אמרתי, אעשה להם פעמיים יום כיפורים. הרב מחזיר לו, מלבד שנעשה חצי חצי ברווחים, ויעבור ללילי, לילי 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 לילי, קומבינה, קומבינה, לא תעדי גנן, לבד מעדן. חסר, חסר, אחת האמת.
מדעת האמת הסרה. היה רבי זה חריד פעם אחת הגיע לקברת פיסרא, לאסוף כסף לקברת פיסרא, הגיע לזה עשיר אחד, עשיר הזה בדיוק לקחת החליפה מהכיסים של החמץ. נקה את הכיסים מהחמץ, אמר לו רבי זה חריד, משהו לקברת פיסרא דעניים. אמר לו, לא, אני כבר תרמתי. אמר לו, מה אתה עושה עכשיו? אמר לו, נקה את הכיסים מהחמץ. אמר לו, אתה בטור. אמר לו, למה? אומר, אתה יהודי עד הכיס, בכיס אתה כבר גוי, זה חמץ של גוי, לא צריך בדיקה, לא צריך שום דבר. שים בו אמת, רבם הבלוי, היה קודש קודשים, רבם על אחד אמר, הרב בלוי, שעליו עומדת כל ירושלים, הוא אמר, היה קודש קודשים, אמר, יהודי הזה מוכן למסור נפשו הקידוש השם כל רגע ורגע. הרב בלוי פעם אחת הגיע לאיזה מקום ששם היה דרשן, והיה רב שם בקהילה, ואמר לרבי ישראל, חז"ל אומרים דברים שיוצאים אל הלב, נכנסים אל הלב. אני רואה שאני מדבר, ואף אחד לא מקשיב, ככה אמר להם. אז או שיש בעיה בלב שלי, שזה לא יוצא מהלב, או שיש בעיה בלב שלכם. אני רוצה לעשות בדיקה עכשיו ולהגיד דבר שוודאי יוצא מהלב, ונראה אם ייכנס ללב שלכם. הוא לא בחר בדרך, בוא נראה אצל מי הבעיה, אצל הלב שלנו שלך. מה לנו רבותיי? אני כבר 3 שנים רב כאן, שקל אחד לא נתתם לי. זה דברים שאתם מהלב. נכנסו ללב? או לא נכנסו ללב? אני חשבתי להגיד פשוט, דברים שיוצאים מן הלב. האתרוג זה הלב. ביום כיפר הייתה תשובה מיראה. יש תשובה אבל פחד, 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 אבל עכשיו בפסח הולכים לשאוב מים שלנו. הסטמר רבי, רבי יוני מסטמר היה אומר, למה הולכים לשאוב מים? למה הולכים לשאוב מים? מה העניין של שאיבת המים השקטה ברק? סימן תפנוני, מה העניין? אומר הסטמר רבי, שזרקנו את העבירות, שזרקנו את העבירות, פתר שליח בראש השונה, זה היה עבירות, ועשינו תשובה מיראה. והגמרא ביומא דף ו' אומרת שאדם חוזר תשובה מיראה, כל העבירות נהפכים למה? לשגגות. אז לא רצינו את העבירות הללו. לא רצינו את העבירות הללו, למה? כי העבירות הללו עדיין עבירות. כל העבירות נהפכו לשגגות, ומסית לפעמים שוגג. אבל עכשיו שמגיע פסח ועושים תשובה מאהבה, כל העבירות נהפכו למה? לזכויות. הולכים למעיין לשאוב את העבירות. מה הם שלנו? איפה העבירות שלי? זה לפעמים לזכויות. אני רוצה לקבל את העבירות שלי בחזרה. בפסח כימכי צריכים לקבל את היסוד של התשובה מאהבה ולהבין איך מקבלים תורה. איך עושים תשובה מאהבה? להתלהב רק מתורה, רבותיי. שאדם מתלהב מתורה, שלאדם יש שאיפות, הוא לא מתלהב משטויות. שאדם מתלהב מתורה ולא מתלהב משטויות. בחור ישיבה שדורשת לעבוד, זה לא בעיה ביראת שמיים, זה ריק, ריקנות, אין לו שאיפות. בחור ישיבה שמתלהב מאופנה, זה לא בעיה של יראת שמיים, אין לו שאיפות, הוא ריק, הוא מסכן. בזמן הזה עכשיו צריכים לעבוד על החשק של התורה, ולבקש מהשם יתברך על החשק של התורה. ופה אני רוצה להציב כאן שתי וורטים אדירים, שאיתם אנחנו גם נבקש בוורטים האלה מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו בזה. כי הרי כולנו כאן רוצים להיות גדולי ישראל, אין אחד מאיתנו שלא רוצה לעשות גדול, כולנו רוצים, כל אחד יתפלל שהוא רוצה שיהיה גדול, מי שלא רוצה שיתפלל שירצה לרצות. כי זה תכלית התורה הקדושה, השאיפות, שפעם שאלו את רבי ישראל סלנט, איך יצאת רבי ישראל סלנט, הוא אמר להם כל ימיי שאפתי להיות הגר"א, זכיתי להיות רבי ישראל סלנט, שמתי לי תמיד בצמת זיכרון. מרן החידה הביא סיפור על בן עניים, בן של איזה אלמנה. בן של אלמנה שהגיע לאחד העשירים לבקש כסף. אמר לו העשיר, אני מצטער, אם אתה רוצה כסף צריך לעשות משהו לכבוד זה. אמר לו, מה אני אעשה? אמר לו, תבוא בנהר. תבוא לבנהר הקר, איפה שיש קרח, שם בנהר הקר, ובעזרת השם יתברך ניתן לך כסף שאתה ואימא שלך כל השנה כולה תחיו מהכסף הזה. הוא אמר לאמא שלו, אמא, מה נעשה? זה מאוד מאוד קר. מה את אומרת? זה מסוכן. אמרו לו, בני יקר, אני לא רוצה. אמרו לו, אמא, אבל אם לא רוצה, אנחנו נמות ברעב, אין כסף. אמרו לו, בני, יש לי רעיון. אתה תטבול בנהר, ואני אכין ליד הנהר מדורה מאש. מדורה מאש. ומיד כשאתה יוצא מהנהר, תגיע לאש. כשאתה יוצא מהנהר, מיד לאש. ככה הוא עשה. שבר קרח, טבל, כוחות, בלי כוחות, עם כוחות, מיד קפץ למדורה. קפץ למדורה, חיה את נפשו. הלך לעשיר, תביא את הכסף. הוא אומר לו, לא. אמא שלך עשתה תרגיל, היא חירמה את המעיין. היא עשתה אש ליד המעיין של הקרח, חירמה את המעיין, על זה לא דיברתי. הוא אומר לו, מה זאת אומרת חירמה את המעיין? הוא אומר לה, תנסה!
אומר לו תודה. ייסע בכנס ליד המעיין, חיבר את המעיין, אני מצטער. היה צער גדול, הולך למר הדתרא. מר הדתרא אמר לו, אני אסתדר את זה. קרא מר הדתרא לשיר, אמר לו, שמע צדיק, שמע טוב טוב. בא לך לבוא איתי לזה, זה הפרד ככה, הרב אומר לשיר, לא דיבר איתו בכלל במקרה של העני. אמר לו, כן, נשמח. ואז אמר, טוב, בוא נתחיל מקפה. שם לו קפה, והרב שם את הקפה, שם את הגחלים, והקפה שם אותו בשיש. הרב בא לקחת את הקפה, ואז הוא טעם. חסו כל המצרופים של הקפה. קפה בטעם קובאבס. אמר לו, הרב, אולי הם היו לוחמים. אומר, מה זאת אומרת לוחמים? אני שמתי את הקפה חם ליד השיש. איזה חמוד. לא שמים את הקפה חם ליד השיש, כבוד הרב. תשים את זה עד מחר, זה לא מתחמם. שיתחמם באמת, ישים על האש. אמר לו, שמעת מה אמרת? מיד שלם מעני איזה כסף. שמעת מיד? שלא יושך את הגבאי הבוחרי. מיד? תקבל ביס באוזן, מיד? אמר ברם החידה ששאלו את הילד, איך הצלחת לטבול בכזה מעיין קר? אמר, כל הטבילה, הסתכלתי על המדורה של אמא. אומר מרן החידה, זה הסוג של מתן תורה. אתה תשאף לאש הכי גדולה, להיות גדול בישראל. גם כשתגיע לנפילה, למטה למטה, בשיא הקור, עם חברים העתיים שיקררו אותך ליראת שמיים, לא תתקרר. תסתכל על השאיפה, על האש, זה יחמם לך את הלב. בעיה, שאנחנו מדמיינים שהקודש ברוך הוא כבר לא רוצה אותנו. וכאן מגיעים ליסוד של הבעל שם טוב הקדוש. וזה בחורים יקרים, צריכים להחדיר ולשנן לכל בחור ובחור. שלא תחשוב לרגע שנידחת מהקודש ברוך הוא. בעולם מחכה לכל בחור, לא משנה איפה הוא היה ומה הוא עבר ומה הוא עשה. כל אחד מאיתנו הקודש ברוך הוא מחכה לו. כל אחד, הגמרא אומרת ביום פ"ו. כל אומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, לא מספיקים עד לעשות תשובה. בגמרא מסכת בבא קמא דף נ"ן אומרת. כל אומר הקודש ברוך הוא ותרני ותרו מאב. אומר הבעל שם טוב, מה הפשט? כל אומר הקודש ברוך הוא ותרני ותרו מאב. יש הרבה אנשים חושבים שהקודש ברוך הוא מוותר. אחת הולכת לא צנועה, לא זה בסדר, הקודש ברוך הוא מבין אותי. אני הייתה לי ילדות קשה, אני ילדת חצב, ראשי תיבות חסרת צעצועים בילדות. הקודש ברוך הוא מבין אותי. נכון, הקודש ברוך הוא מפרק אותך, מה אני מבין אותך? הקודש ברוך הוא לא ותרן. לא ותרן. אומר הבעל שם טוב אמת, אמת, אבל אפשר להסביר את זה אחרת, אומר הבעל שם טוב. לפני שאני אגיד לכם את הבעל שם טוב, סיפר לכם סיפור בשיכוני, שאני גר בבני ברק, אני גר בקריית הרצוג, כביש אחד, לומז'ינסקי שיכוני. אני עשיתי פעם משיעור בהלכה בשבס, זה היה שבת בין סוכות, בין כיפור לסוכות. דיברתי בסוף השיעור על תשובה, תשובה מעבר, שסוכות זה תשובה מעבר. בא אליי, זה עברך אמר לי, כבוד הרב, סבא שלי היה חילוני עד גיל 86, גיל 86 שהוא הרטט, לפני שהוא עלה לשמיים, מצב שקט, חזר בתשובה שלמה. שלוש שנים הבן אדם חזר בתשובה, סיים כל סדר מועד. ביום שהוא סיים את המסכת האחרונה בסדר מועד, הוא נפטר. אני התרגשתי מאוד. חי אני נאום השם, כי לא אכפוץ במות אמת, כי אם בשובו מדרכה וחיה, עד יום מותו אחכה לו, ברור לעולם נשבע, אומר הברון קוטלר. ברור לעולם נשבע, כי הוא יודע שאנחנו לא נאמין לו, אני נשבע לכם שאני רוצה אתכם, לא משנה מה עברתם, אני רוצה אתכם. חי אני נאום השם, לא אכפוץ במות אמת. 86 שנה הקודש ברוך הוא מחכה ליהודי הזה. אמר הבעל שם טוב זה הפשט. כל אומר הקודש ברוך הוא ותרן, כל מי שאומר שהקודש ברוך הוא מוותר על נשמה יהודית, יוותרו מאב. הקודש ברוך הוא לא מוותר על אף אחד. אומר הבעל שם טוב, כל אומר הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, לא מספיקים בידי לעשות תשובה, אתה יודע מה הפשט? אדם שהוא עולה ונופל, ועוד פעם עולה, ועוד פעם נופל, ועוד פעם עולה, אין מספיקים, אין ספק שהבן אדם הזה מסוגל לחזור בתשובה. שעם כל הניסיונות שלך, עדיין אתה נשאר עם הקודש ברוך הוא. חולה אהבה על הקודש ברוך הוא, רבותיי, זה מה שקיבלנו ביציאת מצרים. אומר רב מוישה מקוברין, תחילה למקרה קודש, לך ליציאת מצרים. ההכנה למתן תורה, תזכור כמה הקודש ברוך הוא אוהב אותך. מה היה במצרים? מה היה? לא היה כלום. במצרים היה רק דבר אחד, היה רצון. היה רצון, היה רצון, היה רצון, היה חולת אהבה אני. היה הרבה כיסופים לקודש ברוך הוא, שעם ישראל רצו את השם יתברך. רב רבותיי, זה מה שעלינו לעשות. השבעתי אתכם בנות ירושלים, רב. רב יקב, השבעתי אתכם בנות ירושלים. זה מגן. השבעתי... כולם. השבעתי אתכם. השבעתי אתכם בנויס הראשון למהם.
Oh, my God.
שיר הרמון לשקדים, יהיה לך מייחו, ששתימץ. יהיה לך מייחו, ביסגוינה לי, ביסגוינה לי. Thank you.
יעקב זרחי, יצחק זרחי, אמר זרחי, טלי זרחי, כל מספר זרחי, וגם מרון סגי זרחי. כל הבחורים, המדריכים, כל התורה, אבל סגיב זכי, נראה אותך.